בכך נפתח עכשיו המושב על הגבול שבין החיים והמוות. הדובר הראשון הוא דוקטור בני גזונטייט מאוניברסיטת בר אילן, בית הספר ללימודי יסוד ביהדות. הוא ידבר על מצוות הווידוי של החולה הנוטה למות, דיון הלכתי פילוסופי והשלכות פסיכולוגיות וקליניות. שלום וברכה. מצוות וידוי מבוססת על הפסוק ותן תודה, אז אני רוצה להתחיל לא בהקשר של וידוי אלא להודות למקום הנכבד ון ליר ובמיוחד לדוקטור רוזנק, שאתה יצרת בשבילי מושג חדש. אני חשבתי תמיד שהפסוקים במקרא המוות יפריד ביני ובינך של רות, שזה המוות מפריד, ואתה הפכת את זה שבעצם ישבנו ביחד כקבוצה ולמדנו, ואני יכול להגיד שבזכותך המוות, הנושא העיסוק במוות חיבר בינינו, ומגיע לך על זה שכוח גדול מאוד. אני חושב בשם כל המשתתפים של הכנס הזה. אני רוצה לעסוק בתחום ספציפי ונקודתי מובהק של סימן קטן בשולחן ארוך. ואני רוצה להראות איך שהלכה פסוקה בשולחן ארוך יכולה ללמד רבות בדיוק לפי הנושא של פילוסופיה של ההלכה, ואני עוסק בהלכה, המקורות ההלכתיים, והמשמעות הפילוסופיים שלהם. אני שואף לכלול את כל המושגים שאתם רואים פה כתמונות בדיון, ואקצר מטבע הדברים, כל החומר נמצא באתר שלי, Jewish Medical Ethics, כולל ספרות, מצגת וכו'. רוצה להדגיש שאני יוצא מנקודת הנחה ברורה שההלכה כשדה מגרש של המחקר, עם היישום המעשי המודרני הקליני, הוא היסוד והמחייב, ואני מציג פה את השקופית של הקורס של הסקירה של כל הנושא. אני אדבר על תחום יחסית מאוד קטן, רוצה להראות את הזרימה מהתנ"ך, מהמשנה, תלמוד, ראשונים ואחרונים עד להיום, כפי שראיתם פה בחץ למעלה, ואני רוצה להתמקד על ספרות של רבי יוסף קארו, קטע קצרצר בשולחן ערוך שלו. זה כל הקטע שאתם רואים פה, 120 מילים, ולמדנו אותם בישיבה בהקשר של הלכה. אני רוצה להיכנס אליהם לעומק. אינני שואף לעסוק באתיקה רפואית ולדבר Judaism says ומקורות בעננים. אני רוצה לקרוא טקסט קצר, לנתח אותו עד כמה שיותר לעומק, ובשביל זה אני עובר לדף אחר שיש בידכם, וזה מקור, זה המקור שיש שם. אני תמיד מאשימים אותי שאני מביא דפי מקורות, יותר מדי חומר להרצאה וכבר אי אפשר להתארגן. אז מישהו אמר לי, רק דף אחד, הוא לא דיבר כמה מילים והוא לא דיבר איזה גודל. יש לכם את הדף בידכם, וכדי שהוא לא יהיה מאיים, אני מקווה שיש לכולם, אם לא אולי אפשר לחלק, וכדי שהוא לא יהיה מאיים, אני אלך בדיוק לפי שלבים, וזה אולי היופי מה שאני רוצה להראות. יש מקור פשוט בשולחן ערוך, שני סעיפים שאתם רואים פה לפניכם. אני אקרא סעיף א' וסעיף ב', ואני רוצה לנתח אותם ולהרגיש את האווירה ואת המוזיקה של כל אחד מהסעיפים האלה. נטה למות, אומרים לו, התוודה. ואומרים לו, הרבה התוודו ולא מתו, והרבה שלא התוודו מתו, ובשכר שאתה מתוודה אתה חי. וכל המתוודה יש לו חלק לעולם הבא. ואם אינו יכול להתוודות בפיו, יתוודה בליבו. ואם אינו יכול להתוודות, אומרים לו, אמור מיתתי תהיה כפרה על כל עוונותיי. וכל אלו הדברים אין אומרים לו לא בפני עם הארץ, ולא בפני נשים, ולא בפני קטנים, שמה יבכו וישברו את ליבו. ובכן, יש פה מצווה, האדם בסוף חייו תתוודה. המוות שלי כפרה על עוונותיי. זה כל המסר. למה זה? למה המוות צריך להיות? למה אני חייב להגיד את זה? ואומרים לו שזה חייבים לעשות את זה, ולא בפני אנשים שיכולים לשבור אותו. יש איזה עניין להשיג את זה. כדי לנתח את זה, וזה מה שעשיתי במחקר, חיפשתי את המקורות במקרא, משנה ותלמוד, כפי שאתם רואים פה המקורות ברשימה לפי בצד ימין, לפי תקופותיהם, וזה ציטוט ברור מהגמרא. מי שחלה ונטה למות, אומרים לו, התוודה. ולמה? אומר התלמוד שכן כל המומתים מתוודים. ריבונו של עולם,
אדם, אני עוסק באונקולוגיה, אדם שמת, הוא מת כי הוא מת. כל בן אדם מת. לא צריכים להגיד כשאני אמות בלי נדר, זה קורה. אז למה שכן דרך המומתים? מה הקשר של מומתים? זה מבוסס על הלכה במשנה סנהדרין, שעוד מעט נראה, שהמומתים, מי שהורגים אותו בבית דין, הם חייבים להתוודות. יש פה אם כן הרחבה. אתם תראו פה שהיסוד, הטקסט כולו מובא, וזה הראיתי בצבעים, כל שורה של סעיף א', יסודו במקורות, בתלמוד ובמשנה. אין מילה אחת שלא מצאתי לה מקור מדויק. והמקור במסכת שמחות, אני לא יכול להעריך, אומר את זה במפורש, צריכים להגיד לו את זה, שיתוודא שלא לשבור את ליבו, שהוא יעשה את זה מכוון ודעתו מיושבת. וכפי שרואים, התלמוד מבוסס על מקור תנאי במסכת סנהדרין. היה רחוק מבית הסקילה כעשר אמות, מביאים מישהו להרוג אותו, להוציא אותו להורג, אומרים לו התוודא שכן דרך המומתים מתוודים. שכל המתוודים יש לו חלק לעולם הבא, שכן מצינו אצל יהושע, שים לחוות, ככה הוא אמר לאחן, ואם אינו יודע להתוודות, אומרים לו, אמור תהיה מיתתי כפרה לה על כל עוונותיי, וזה מבוסס על הפסוק בספר יהושע. יוצאת פה אם כן תמונה ברורה, די שחורה, שכל בן אדם שהולך למות, הוא בעצם כאילו נגזר עליו למות, כמו אחן, ועכשיו שהוא הולך למות, תתוודא. ארבע מיתות בית דין. וזה מבוסס על התפיסה, וסיכמתי את זה פה למטה, על התפיסה שאין מיטה בלי חטא. אלא, אדם עדיין בסוף ימיו, הוא יכול להתמודד עם החטא, להודות על החטא, ולמות טהור. תפיסה כזאת היא מאוד מאוד קשה. הרמב״ם לא קיבל אותה כלל וכלל. הוא לא רצה לשמוע על זה, והוא לא פסק את כל המקורות האלה, אם כי הם מופיעים בהלכות סנהדרין, הוא פסק אותם בהלכות סנהדרין. אבל החולה שנוטה למות הוא לא מת מתוך תחושה שכל החיים שלו זה טעויות, חטאים ואבונות, ובסוף הוא חייב להתוודות. לא, הרמב״ם עסק בהלכות תשובה והוא לא פסק את זה. המקורות קיימים והשולחן ערוך מביא את זה, וכפי שסיכמתי פה בקטע האפור, מצוות בידוי החולה זה כפרה על כל האבונות. המצווה מבוססת על הדין של הרוגי בית דין, חטא אחן, והתפיסה היא על אין מיטה בלא חטא, אורבך כתב על זה מאמר ארוך, והבידוי מביא לכפרה ועל ידי כך לעולם הבא, ואדם מת בלי האבונות. זה החידוש. למרות שאולי יש אבונות, אבל הוא מת טהור ונקי בלי האבונות. זה הקטע, הרושם של החלק הראשון, כפי שאמרתי, די שחור, ובעיניי קצת מדכא, אבל יש פה מוזיקה אחרת. והיא סעיף ב', וקריאה עדינה של סעיף ב' נותנת צלילים חדשים לחלוטין. נקרא את זה ונראה מאיפה המקורות. סדר וידוי שכיב מרע, נקודותיים. מה אומר השכיב מרע, האדם הטרמינלי, הסופני? מודה אני לפניך השם אלוקיי, ואלוקי אבותיי שרפואתי ומיתתי בידיך. יהי רצון מלפניך שתרפאיני רפואה שלמה. ואם אמות תהה מיתתי כפרה על כל החטאים והבנות ופשעים שחטאתי ושאביתי ושפשעתי לפניך. ותן חלקי בגן עדן וזכני לעולם הבא הצפון לצדיקים. ואם רוצה להאריך כבידוי יום הכיפורים, הרשות בידו. אנחנו שומעים מה הוא אומר כבידוי הרבה יותר ארוך מאשר מה שראינו בסעיף א', אמור מיתתי תהה כפרה על כל אבונותיי. לפני שהוא נתלה. סעיף ב' מפרט. והצלילים מפורטים מאוד לפי מקורות שנצלחתי לזהות אותם. בראש וראשונה הם מבוססים כל הקטע על תורת האדם של הרמב"ן. אז הבאתי בצד ימין עוד פעם את המקורות לפי סדר, ובתורת האדם של הרמב"ן נאמר סדר וידוי של שכיב מרע, הטקסט מה שהוא אומר כוידוי, דהיינו מה נמצא על ליבו ובנשמה שהוא עומד להחזיר לבוראו, מה קורה בנשמה שלו? אומר הרמב"ן, כך קיבלנו מחסידים ואנשי מעשה. קיבלנו יכול להיות tradition, וקיבלנו יכול להיות לשון קבלה, mysticism. כך קיבלנו מחסידים ואנשי מעשה. בקטע הקטן הבאתי מקור מעניין של אחד מהראשונים, כל מילה ברמב"ן, בדוק אותה היטב היטב. ואני לא כזה יודע את כל המקורות, אבל עם פרויקט השו"ת הצלחתי לזהות לא מעט מהם. ואני רוצה להראות לכם את זה. מי זה החסידים ואנשי מעשה?
חסידים ואנשי מעשה מופיעים בסוגיה במסכת סוכה, המקור התחתון פה. ושם נאמר, חסידים ואנשי מעשה ביום שמחת תורה היו מרקדים לפניהם באבוקות של... שמחת בית השואבה, סליחה, שמחת בית השואבה. היו מרקדים לפניהם באבוקות של אור שבידיהם ואומרים לפניהם דברי שירות ותשבחות. ומי שלא ראה את השמחה הזאת, לא ראה שמחה בימיו. That's a real happening. חסידים ואנשי מעשה. ומה הם אומרים? מסופר בתלמוד שהחסידים ואנשי מעשה אמרו, אשרי ילדותינו שלא ביישה את זקנותינו. החיים שלנו ברטרוספקט הם מילדות עד לזקנה, יש להם קו ותוכן. אלה חסידים ואנשי מעשה שהם המודל להלכות וידוי של הרמב"ן. אין מקור אחר בתלמוד של חסידים ואנשי מעשה. תוציא אבוקות, תרקוד בשירות ותשבחות בזמן הוידוי ותסכם את החיים שלך ברוח טובה. זה מוזיקה אחרת לגמרי. המקור השני ממנו שאב הרמב"ן זה הגמרא במסכת ברכות. מודה אני לפניך השם אלוקיי מופיע בתלמוד במקום הזה בלבד. מי שיוצא מבית המדרש אומר התלמוד ביציאתו מה הוא אומר? מודה אני לפניך השם אלוקיי ששמת חלקי מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקי במקום אחר, ואני רץ והם רצים, אני רץ לחיי העולם הבא והם רצים לבאר שחת. מי שיוצא מבית המדרש ולמד ויוצא and you take it home, what's the take home message? ברוך השם. מי שמת ועוזב את העולם הזה ועובר לעולם הבא, what is the take home message לעולם הבא? שאתה מתפלל את תפילת הבית המדרש, יוצאים מבית המדרש. הכישורים של הרמב״ם הם מופלאים לחלוטין. ועוד מקור, הוא מבקש פה על המקום הצפון לצדיקים. אנחנו לא יודעים מה העולם הבא, אף אחד לא חזר משם, אבל ידוע שיש מקום שהוא כולו צפון לצדיקים בעולם הבא, ואנחנו מאמינים שיש עתיד בעולם הבא. זה מבוסס גם על המקום במדרש שהבאתי פה מתנחומה, הצדיקים כשיוצאים מעולם הזה מיד עולים ועומדים במעלה זו שנאמר מערב טובך אשר צפנת ליראיך, והרמב"ן מצטט את המקום הצפון לצדיקים בפירושו על התורה. אם כן, הרמב"ן מכניס פה מושגים שהם כולו עתיד, עתיד של צדיק, צדיקים עתיד לבוא, ושמחה כיום שמחת בית השואבה, והווידוי של כפרה על כל החטאים והפשעים והאבונות שחטאתי והביתי ופשעתי, זה מה שהכהן הגדול אומר וכל העם משתחווים שיוצאים את השם יוצא מפיו של כהן גדול. זה מעמד מרומם, קדוש, משמח, והוא מחפר, ומי שעולה לישיבה של מעלה הוא יהיה מליץ יושר על כל החטאים ועל כל המשפחה ועל עם ישראל ועל כלל ישראל כולו. הרמב"ן מביא פה מוזיקה אחרת לחלוטין לעולם של וידוי. וסיכמתי את זה פה למטה עם התמונות שאמורות להדגיש שיש פה שמחה, יש פה סיכום לחיים, יש פה סיכום של הנלמד ככהן ביום כיפור שעולה לגן עדן, ומצוות וידוי משדרת קדושה של יום כיפור, הכנת הצדיק לגן עדן. המצווה מבוססת על המקורות של חסידים ואנשי מעשה משמחת בית השואבה, תפילה ביציבה מבית המדרש וכהן הגדול ביום כיפור בכניסה לקודש הקודשים, וההלכה מסכמת ואם רוצה להאריך כבידוי יום הכיפורים הרשות בידו. זאת מוזיקה שהיא חיובית, אתה לא מסכם את החיים ומתמודד עם החטאים והאבונות, אתה רואה פרשה חדשה. Or you say in English, you are looking forward to another world. זה המעבר מהחיים האלה לשלב הבא, וזה לדעתי סעיף ב'. אני מסכם את הדברים דיון הלכתי פילוסופי עם השלכות פסיכולוגיות, ואני רואה פה שהאדם מצד אחד אכן חוטא, אבל הוידוי מאפשר לו גם לנוטה למות להתאר מהאבונות, והוא יוצא נקי בלי חטא. אפילו אם תמצא לו אמר שיש לו חטא, הוא יוצא בלי חטא, והוידוי מכין אותו לגן עדן בדומה לחסידים ואנשי מעשה. מעניין להשוות שהרמב"ן בתורת האדם שלו מצטט את הנצרות ופילוסופיה אחרת, והבאתי את זה פה בצד שמאל למטה, תולדות האדם לחיות לעולם, ומן החטא הקדמוני הוא יכול להשתחרר. הוא מצטט את ה-original sin.
והוא אומר במפורש, אל יפתוך הפילוסופי היוונים והמתחכמים בחוכמתם. והוא מצטט את סוקרטס, תורת הרמב"ן, תורת האדם של הרמב"ן. מאמצי כוח הלבבות ומחזיקי המחשבות מכחישים את העתיד ומייאשים על העבר. הם, אומר הרמב"ן, לא, אני לא מכחיש את העתיד כי יש עתיד לבוא. ויש מקום הצפון לצדיקים, ואני לא מתייאש מהעבר, כי החסידים ואנשי מעשה יודעים להתאר. ואני מסכם עוד בצד ימין, שחובת וידוי כחוב פורמלי, הלכות סנהדרין, בסעיף א', משולב עם תכנים רוחניים. והוא נותן פה נשמה למצווה הפורמלית של מצוות וידוי, שכן כל המומתים מתוודים, הוא נותן פה, הוא מרומם את הנשמה ושם אותה בפוקוס, ברזולוציה גבוהה, איך הבן אדם מרגיש שעה אחת לפני שהוא מחזיר את נשמתו לריבון העולמים והוא מתכנן לעתיד לבוא. זו דוגמה נפלאה של פילוסופיה של ההלכה. אני משווה את זה למודל של חמשת שלבי האבל של אליזבת קובלר-רוס. אני למדתי רפואה בשוויץ וכל ההרצאה שמענו את זה, אליזבת קובלר-רוס, סוויס, psychiatrist, regardless, שהיא כתבה את הכל בארצות הברית. והיא דיברה על חמישה שלבים להתכונן למוות. אני, עם כל היופי, ובאונקולוגיה רואים את זה, שאדם מתכונן של הכחשה והשלמה וכו', to go in peace, לרמב"ן יש הרבה יותר שלבים. Not only להשלים and to go in peace, יש פה תפיסה שיש המשך, ויש צלם אלוהים שהוא לא נגמר אחרי השבעה, הוא ממשיך. ואני חושב, אם כי אין צורך להשוות את קובלר-רוס לרמב"ן, אבל ההשוואה הזאת היא לדעתי מרחיבה את האופקים, והרמב"ן הרי הוא היה רופא. השילוב של התפיסה הזאת, הפילוסופית של הרמב"ן, האמונה והשמחה בסוף החיים להשלים, יש לה המון השלכות של רפואה סופנית, palliative care, ואני חושב שלא רק אדם שנוטה למות, אלא לכל בן אדם, והחי ייתן אל ליבו. תודה להקשבה. הדובר השני הוא פרופסור אלן ג'וקוביץ' מהמרכז לאתיקה רפואית ויהודית באוניברסיטת בן גוריון וגם במרכז הרפואי האוניברסיטאי סורוקה. הוא ידבר על המוות כאויב מושבע או כאורח רצוי בתיאולוגיה ובפסיקת הלכה אצל הרב משה פיינשטיין, אליעזר ולדנברג וחיים דוד הלוי. Thank Avinoam, thank Daphna, thank Shira for organizing this conference. I come from the world of medicine and medical ethics, and I'm going to talk about the most common medical ethical problem that we face. Everyone in this room, unfortunately not, will have to face that problem, either themselves, their parents, their loved ones, the care of the terminally ill patient, and the Jewish halachic response to this question. I want to start with a short introduction to medical ethics and the methodology of it. In my mind, a modern medical ethics started in 1970 with the publication of a book by the theologian Paul Ramsey called The Patient as Person. It was based on lectures he gave at Yale in 1969, which were co-sponsored by the Divinity School and the Medical School. Interesting combination. And people I've talked to there were spellbound by these lectures that were attended by hundreds of people. Most of the lectures were a response to this man, another Protestant theologian, Joseph Fletcher, who wrote a book in the 1960s, Morals in Medicine. And he claims, and this is the basis of a lot of modern medical ethics, we shall attempt, as reasonably as may be, to plead the ethical case for our human rights, to use contraceptives, to seek insemination, to be sterilized, and to receive a merciful death from a medically competent euthanasist. We believe we could show at the very least that any absolute prohibition of these boons of medicine is morally unjustified, subversive of human dignity, and most serious of all, spiritually oppressive. This emphasis on human rights was contrasted to the Jewish opinion by the founder of Jewish medical ethics, Rabbi Emanuel Jacobowitz, who writes, "Now in Judaism we know of no intrinsic rights. Indeed, there is no word for rights in the very language of the Hebrew Bible. In the moral vocabulary of the Jewish discipline of life, we speak of human duties, not of human rights, of obligations, not entitlement.
Interesting, the eminent legal theorist Robert Cover made a similar point. Every legal culture has its fundamental words. The word rights is a highly evocative one for those who have grown up in the post-Enlightenment secular society of the West. Judaism itself, a legal culture of great antiquity. When I am asked to reflect upon Judaism and rights, therefore the first thought that comes to my mind, the categories are wrong. I do not mean, of course, the basic ideas of human dignity and worth are not powerfully expressed in Jewish legal traditions. Rather, I mean there's a legal tradition. Judaism has its own categories for expressing through law the worth and dignity of each human being. And similar to Rabbi Jacobitz, the principal word in Jewish law, which occupies a place equivalent to evocative force to the American legal system rights, is the word mitzvah, which literally means commandment, but as a general meaning closer to incumbent obligation. The basis of human rights led to the Georgetown mantra, which is used in secular medical ethics even to this day, the four principles of modern medical ethics: autonomy, beneficence, non-maleficence, and justice. And this pyramid isn't just in alphabetical order. Autonomy is the dominant theme of modern medical ethics. Again, to this position, Rabbi Jacobowitz also responded. Secular medical ethics is the effort to turn ethical guidelines or rules of conscience into law, into legislation. Attempts are made constantly to choose ethical insights and then gradually distill these two legislative laws adopted by different legislators. Jewish medicals does the reverse. We determine law legislation, distill it, and then come to the conclusion that it contains certain ethical guidelines. Thus, Jewish medical ethics derives from legislation. It does not lead to legislation. And this methodology has been casuistry, has also been adopted for various reasons, which I don't have time to get into, by other modern secular medical ethics. John Aris writes, the new casuistry insists that our moral knowledge must develop incrementally through the analysis of concrete cases. Instead of starting from principles and going to cases, we figure out cases and then we go to principles. This methodology, I want to claim, is used by Rabbi Waldenberg in his response to the question of how to deal with the dying patient. He says, one may desecrate the Shabbat in order to save the life of a terminal patient. This is a universally agreed upon halacha, practically humanistically. So therefore, one must make every effort to extend the life of a dying patient in every circumstance. That's Rabbi Waldenberg's position, consistent over 40 years, that every effort must be made to save even a second of human life, based on the halacha from the Gemara in Shabbat. But that means if a dying cancer patient has, doctors think, a day to live, he has to be mechanically ventilated. He has to have dialysis. And he writes that specifically. It's not that I'm making it up in those tshuvas. You shouldn't listen to the doctors, but every single second of life has to be extended. Rav Moshe Feinstein had a different opinion. And he writes, are there patients who should not receive medications to lengthen their lives? In regard to the question of whether there are patients who should not receive medication to lengthen their lives a little, it is explicit in Ketubot, in the story of the death of Rebbe. And then he concludes that in patients who doctors are unable to cure and unable to relieve their suffering, but they're able to give them medications that will extend their suffering life, that one should not give them these medications, but leave them alone. Rabbi Feinstein has two points that he makes. A dying patient, a patient who a doctor is unable to cure and unable to relieve these suffering. These patients, we should not extend their life. So specifically disagreeing with the position of Rabbi Waldenberg. It's fascinating that he bases his tshuva, which is almost remarkable, on the Talmudic story. This is the story. Hayhu yoma denach nafshi de Rebbe, gazer rabbanan tanisan. On the day that Rebbe was dying, the rabbis made a fast. Ubay rachma, and they prayed, v'mer kol man d'omer noach nafshi de Rebbe yitgur. Whoever says Rebbe is dying shall be stabbed with a sword. It's a reference to a pasuk in Mishlei, if anyone's interested. But again, there's a sense of denial here. Emesai de Rebbe, the handmaid of Rebbe went up to the
to the roof and said the Elyonim want Rebbe, the Tachtonim don't want him to leave. She prayed that the Tachtonim will overcome the angels. Kevin dechazi kama zimnin de ayla base kisei v'chalach tefillin umanach le kama stair. Since she saw how much Rebbe was suffering, and it's interesting the nature of the suffering. We don't have time to talk about that now. Yehi ratzon shekofu elyonim es tachtonim. May it be God's will that the Elyonim will overcome the Tachtonim. V'lo havishatik rabbeinim by Rachmana. The rabbis didn't stop praying. Shakla kuza shadim igra. She took a vessel, a pottery dish, threw it to the ground. Ishtaka, they stocked. Mirachme v'noach nashid the Rebbe. Again, the allusions to the story of King David, the death of King David, are obvious to everyone. So the point that Rav Feinstein learns, this most crucial question in medical ethics facing people nowadays from a Talmudic story, is fascinating. And it sort of is consistent with, again, what Robert Kover writes. We inhibit a nomos, a normative universe. We constantly create and maintain a world of right and wrong, of lawful and unlawful, of valid and void. And I'm skipping to the last sentence. No set of legal institutions or prescriptions exist apart from the narratives that locate and give it meaning. Robert Kover, in his famous article, Nomos and Narrative, claims that the important part of law, in a sense, is hidden in the stories and narratives that the people carries with them. It's interesting from a literary standpoint that this story is written in a chiastic structure. It goes from, I sort of highlighted some of the verses that can we can get to that chiastic structure. But also one obvious point is that in the story, we go from the masculine to the feminine. In the beginning, we talk about the rabbis decree the fast. And in the end, we go to the handmaid's action. She turned earthenware vessel. We go from a sword, which is a very masculine image, to an earthenware vessel, which again more reflects the house. And she changed her mind, the handmaid. What made the handmaid change her mind? Let's see in the middle, when she saw how many times Rebbe had to go, when she looked at what Rebbe was going through. Who knows if the rabbis were seeing what actually the suffering what Rebbe was going through. This nicely illustrates Carol Gilligan's contention that men think in terms of rules and justice. The rabbi decreed, they have a rule. The rule is we have to do everything to extend life. But according to Carol Gilligan, women are more inclined to think in terms of caring and relationship, almost a contextual ethics. You have to look at the situation, what's going on. This is the basis of the feminist bioethics now, which looks much more at the individual case and the context of the situation rather than general rules. It's fascinating in this story that, again, I made the point that the next tshuva, the Igros Moshe, they can't believe that Rav Feinstein bases his psak on a Talmudic story. But it's fascinating, this narrative in the Talmud, these actions of the handmaid are the basis for all of practice of modern medicine. Without this psak of Rabbi Moshe Feinstein, it would be almost impossible for a religious doctor to work in a hospital nowadays. The acceptance of the patient's autonomy, which Rabbi Waldenberg denies, is an acceptance in modern medicine. And also the fact that patients are free to choose is also accepted in modern medicine. It seems like Rabbi Feinstein accepted some of those principles. The use of narratives in medical ethics and in halakhic decision-making has difficulties itself. Rabbi Feinstein and Rabbi Waldenberg refer to another story that I think we're all familiar with, the story of the death of Rabbi Chanina ben Tradyon. Matzu Rabbi Chanina ben Tradyon shia yoshev v'osek b'torah, umakil kilos b'rabim, v'sefer Torah munach b'chelko. Heviu karcho b'sefer Torah, v'kifu b'chavli zmoros, v'osi behet ha'or, v'heviu sfukin shel semer, v'shirom b'mayim v'nechu ablibo k'dei shelo teisei nishmol me'era. The first statement, Amar lo bito, his daughter said, Abba, erecha b'kach, Amar le ilayim ani nisrafti levadi, ayadavar kasher li. Achshav shani nisraf, v'sefer Torah imi, misha v'akesh elbona, shel sefer Torah, yagavakesh elboni. So what he told his story was almost to act of compassion to her, to ease her mind, that don't worry, I'm not suffering so much. That was the message to his daughter. Amar lo talmidim, Rebbe, ma taro'eh? Amar lehem gil yonin yisrafim v'osios parchas
אף אתה פתח פי ותכנס בך האש. The Talmidim said, Rebbe, open your mouth, so then the fire will enter and you'll be able to die quicker and you won't have to suffer them. He gave him this message. אמר להם, מוטב שיתנו מי שנתנה ואל יחבול בעצמו. Better than Hashem should die, because Baruch Hu, God should decide when I should live, rather than I should harm myself. So Rabbi Waldenberg builds on this part of the story, that we should learn from Rebbe's answer to his Talmidim. But the story is not over. Amar lo lekalsa tenori. Rebbe, they said to the executioner, Im ani marbe b'shal heves, v'notel svukim shal semer, mi'al libcha, ata mevi l'chayel haba, אמר להם, היי נשבע לי, נשבע לי מיד, הרבה בשל אבס ונטל ספוגן של סמר מעל ליבו. יסע נשמתו מהירה ואף הוא קופץ ונופל לתוך האור. יסע בקל ואמר רבי חנין בן טרדיון וכל הסצנרי, מוזן נהי לחיים עולם הבא. בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת? He told the message to the executioner. It seems like a contradictory message that he told to his students. And Rabbi Feinstein builds on this story aspect of the story, that this should teach us his message, that we don't have to give care, we can limit care at the end of life. Rabbi Feinstein even goes further. How was the executioner allowed to raise the frame, to make the if you raise the flame, it seems like he's actively killing him, and he suggests and if anyone wants to look in Oigris Moshe Choshen Mishpach Chelek Shayim Ayin Dalit that active euthanasia might be allowed for a non-Jew. He raises that possibility that for a Jew, since it just says Lo Tarog, you're not allowed to kill at all. The commandment for murder for a non-Jew is a lower level, and active euthanasia might be allowed for a non-Jew, and even done to a Jew. But the point is the complexity of a story, that he told the same story, but he's telling different things to different people. And that's it rings familiar to any of us who've been in that situation. People tell different things to different people in different times. That's what all modern psychology talks about. There could be different contextual when people say things. So people say one thing one day, one thing to the next. One message to the daughter, one message to the students. So how do we know from a patient which message to accept and what message not to accept? In this same story, there's contradictions. In the stories of lives, there's contradictions too. There is one siman in Shulchan Aruch that's relevant to our discussion. And it's kind of remarkable that Rav Moshe Feinstein doesn't quote it in his first tshuva relating to care of the end-of-life patient. And I'm just going to read from the end. Aval, im yesh shum davar shegoreim ikuv yisiyas ha-nefes. If there's something that's preventing the patient to dying, kagon sheyesh samach la'oto bayit kol dofek, kagon chotev etzim. If there's someone woodchopper chopping, o sheyesh melech al hashono, ve'elo makvin yisiyas nefesh. And these are preventing him from dying. Mutar la'asir misham, te'ein b'zeh ma'aseh klal eshem ma'asir hamoneah. This is not doing an action, it's just taking away the thing that's preventing from dying. So obviously, on a physiological level, it's very difficult to understand how is the sign of the chopper preventing him from dying. Okay, but that's a different question. But this Shulchan Aruch raises challenges to Rav Waldenberg. Certainly raises challenges to Rav Waldenberg. Rav Waldenberg says you have to fight for every single second of life. Here, the Shulchan Aruch says you can masir moneah. So Rabbi Waldenberg writes, this is in Sitz Eliezer. Chelik Yudalet Pei Aleph Higdash Techozer Magdish Shaheter Hasaras Makshir Neshama Shani Kotevba Beklal Zemipnesha Mikrem Dubarhu Behecha Shalifne Kenit Barb Ofen Chaluti Shain Lo Kfar Chiut Atzmi Lomia Moach Vomia Lev. This Heter of Meser Amanoah is talking about when the patient's brain and heart are dead. So if Rabbi Dr. Steinberg writes back to him, דברים אלו לא מבינים לי, כי אם אמנם אין לו כבר חיוס מהמוח ומהלב, מיח ולא הוא מת גמר לכל הדיוס, וברד של נמרד, אין שאלה של הפסק תכשיר או טיפול. Rav Waldenberg writes back to Rav Waldenberg, how can it be that the Shulchan Aruch is talking about where he has no brain or has no heart action, the person's dead, there's no question, you have to bury the guy. But Rav Waldenberg sticks to his guns. Rav
והשאלה שישנו ביותו חיוס גורם חיצוני. He has life from some external aspect. Okay, I don't understand medically what he's talking about. Maybe the next speaker can address that question. But the point is, he's sticking to his guns. He's making the text of the Shulchan Aruch fit to his psak. It's very difficult to understand medically, like I mentioned. And it's also an example of we have a text, and the posek changes that text to fit in to his his knowledge. Rav Feinstein has a similar problem with the text. And he writes, what's the Shulchan Aruch talking about? Elavadai dehu mishim de'islei la nofes eze yisurin, bikov yisias ha'nefes. When you're allowed to remove the manoah, that's when they're suffering. And then he goes further. Vayabadai l'rabbeinu harama lo kabbalah bazeh. And obviously the Rama had an oral tradition that this is what it's talking about. So I don't know where that oral tradition exists, but Rav Feinstein says it has to be in order to understand the Shulchan Aruch that Rav Feinstein had this, that the Rama had this oral tradition. And just to finish with the best pshat, probably the most halak way to understand the Shulchan Aruch, is how Rav Chaim David HaLevi who writes, the main leniency is based on the fact that from a natural perspective, the time has come for the patient to die, and only an external factor is preventing this. By continuing artificial ventilation, we are abandoning the soul and causing anguish that is not able to leave the world and return to its resting place. You hear some Kabbalistic overtures in the thought of Rav Chaim David HaLevi. And he also writes, these patients are in a coma and like a vegetable, something that Rav Feinstein and Waldenberg would vehemently reject as having any influence in the decision. But the point is, Rav Chaim David HaLevi is alone among his contemporaries in allowing a patient to be disconnected from mechanical ventilation, something that is not allowed, as anyone, I'm sure people know, according to Israeli law. Israel is one of the only countries in the world, I'm not sure if there are any, where you're not able to disconnect a patient from mechanical ventilation. I just want to end with a question that we have seen a wide diversion of opinions among Orthodox decisors. Just three Orthodox decisors in their connection and to the care of the dying and terminal patient. From Waldenberg, who's a maximalist. Rav Feinstein, who again allows for limitations of care of the dying patient, Rav Chaim David HaLevi, who allows withdrawal from a ventilator, Rav Moshe Feinstein, who raises the possibility that that active euthanasia should be allowed. So if this is, and it's not only in care of the terminal patient, in every Jewish medical ethical question, there's wide diversion of opinions. You could find, an abortion. There's from Rav Feinstein to Rav Waldenberg. It's interesting. They take maybe opposite opinions if you want to think about. Rav Waldenberg allows abortions, and even eighth, ninth month abortions he allows. Rav Feinstein disallows abortions from moment of conception, similar to the Catholic Church. On artificial insemination, they disagree. On surrogacy, on pretty much every ethical question, there's a wide diversion of opinions within Orthodox decisors. And there's a whole literature of medical ethics from Reform authorities, from conservative authorities, from secular people who use Jewish medical ethics methodologies. If there's such a wide diversion of opinion, what is really Jewish medical ethics? And is there a methodology of Jewish medical ethics? Okay, thank you very much. הדוברת הבאה היא אירית אופר שטארק, תלמידת מחקר באוניברסיטת בר אילן, במחלקה לפילוסופיה יהודית. היא תדבר על שיקולים ערכיים בדיון הלכתי בקביעת הרגע המוות. עיון בפסיקתם של הרב אליעזר יהודה ולדברג והרב שלמה גורן. לא אענה על כל השאלות, אבל אני אתייחס. נעשה כאן אור. הדיון הביואטי המרכזי בנושא קביעת רגע המוות התפתח החל מאמצע המאה ה-20 בעקבות התקדמות טכנולוגית רפואית משמעותית שחלה בתקופה זו. התפתחותן של מכונות ההחייאה ויחידות הטיפול הנמרץ. ולצידן האפשרות להשתיל איברים היוו בשורה חדשה לרפואה ואפשרו להשאיר בחיים באמצעים מלאכותיים אדם שעל פי הקריטריונים המסורתיים היה נחשב למת. בתקופה זו הוצע לראשונה קריטריון המוות המוחי, שאפשר להגדיל את מאגר האיברים החיוניים להשתלה. לצד הדיון הביו-אתי, התפתח דיון הלכתי בנושא.
פוסקי ההלכה המודרניים נדרשו להתמודד עם מצבים חדשים שלא היו מוכרים קודם לכן במסורת פסיקת ההלכה, ולקבוע מדיניות הלכתית באשר לקביעת רגע המוות בעידן טכנולוגי מתקדם. מלאכת פסיקה זו מרתקת ביותר ומהווה חומר הלכתי הראוי למחקר ועיון ביקורתי אודות כללי פסיקת ההלכה ושיקולי הפסיקה המשמשים את הפוסקים בעולם מודרני משתנה. עד כה לא עסקו חוקרי ההלכה די הצורך בבחינת השיקולים הערכיים המשולבים בדיון ההלכתי בנושא קביעת רגע המוות. איתור השיקולים הללו ובחינתם בכלים המקובלים במחקר הפילוסופיה של ההלכה יאפשר לבקר באופן מיטבי את פסקי ההלכה הנוגעים לקביעת המוות והשתלת איברים. לכך מוקדש המחקר שלי בעבודת הדוקטורט. הטענה המרכזית אותה אבקש להציג בהרצאה זו הינה שפסיקת ההלכה בנושא קביעת רגע המוות מושפעת ממערך של שיקולים ערכיים ותפיסות עולם של פוסק ההלכה, ואינה פרי של שיטת משפט פורמליסטית שהוראותיה ניתנות להסקה דדוקטיבית טכנית. טענה זו עולה בקנה אחד עם המגמה המסתמנת במחקר בשנים האחרונות, הרואה בהלכה שיטת משפט מהותנית ערכית. אני סבורה שפסיקות ההלכה בנושא קביעת המוות מדגימות מגמה זו ואת השלכותיה באופן מובהק, כאשר תפיסת עולמו של הפוסק משפיעה על שאלות הרות גורל של חיים ומוות. אבקש להדגים טענתי באמצעות ניתוח פסיקתם של הרב ולדנברג והרב גורן ביחס לקביעת המוות והשתלת איברים. תחילה אפתח בהצגת הדיון התלמודי הנוגע לקביעת המוות, לאחר מכן ארוך ניתוח משווה בין פסיקתם של הרבנים לגבי הנקודות הבאות. הטיעון ההלכתי של הפוסק, הנרטיב של הפסיקה, יחס הפוסק להתפתחות המדע והטכנולוגיה, יחס הפוסק כלפי הממסד הרפואי והשפעתם של תפיסות נטורליסטיות. אז נפתח בדיון התלמודי. הדיון ההלכתי הראשון והעיקרי אודות האיבר שיש לבדוק אותו על מנת לקבוע את המוות נמצא בתלמוד במסכת יומא. המשנה במסכת יומא דנה במקרה של אדם שנקבר תחת הריסות בשבת, ועולה השאלה האם מותר לחלל את השבת ולפנות מעליו את ההריסות על מנת להצילו. המשנה קובעת שכל עוד יש סיכוי שאדם חי, חובה להצילו. מאידך, אם האדם שתחת ההריסות מת, אין לפנות מעליו את ההריסות משום חילול שבת. אך מהמשנה לא ברור כיצד נקבע מה מצבו של האדם שנמצא תחת ההריסות, האם מדובר באדם חי או מת. התלמוד מברר את השאלה שנותרה פתוחה במשנה, עד היכן מותר לפקח את המפולת? מהו האיבר שאם נגלה שפעילותו פסקה, נוכל לקבוע שהאדם מת? תנו רבנן, עד היכן הוא בודק? עד חותמו. ויש אומרים עד ליבו. אמר רב פאפה, מחלוקת ממטה למעלה, אבל ממעלה למטה, כיוון דבדק ליד חותמו, שוב אינו צריך, דכתיב כל אשר נשמת רוח חיים באפיו. דיון זה אינו הדיון היחיד בתלמוד שעוסק באופן ישיר בסימני... בדיון התלמודי מוצגת מחלוקת. לפי דעה אחת, החותם קובע את המוות, כלומר הנשימה, ולפי דעה אחרת, הלב, כלומר הדופק. בסיום הסוגיה מבאר רב פאפה, כי המחלוקת קיימת רק במצב שמפנים את ההריסות מהרגליים לכיוון הראש. אבל כולם מסכימים שאם מפנים את ההריסות מהראש לכיוון הרגליים ומגלים שפעילות הנשימה פסקה, הרי שדי בכך לקבוע את המוות. מכך ניתן להסיק שבדיקת הנשימה היא הבדיקה ששימשה לצורך קביעת המוות. דיון זה הינו הדיון היחיד בתלמוד שעוסק באופן ישיר בסימני קביעת המוות, ועל כן אין זה מפתיע שפוסקי ההלכה שדנו בסוגיות המודרניות של קביעת המוות והשתלת איברים התבססו על מקור זה כנקודת מוצא לפסיקתם ההלכתית. מה שכן מפתיע לגלות הוא שמאותו מקור בגמרא הגיעו הפוסקים למסקנות הפוכות ומנוגדות. להלן נבקש להדגים תופעה זו ומניעה. נפתח ברב ולדנברג. הרב אליעזר יהודה ולדנברג שימש כרב בית החולים שערי צדק והרבה לעסוק בענייני רפואה והלכה. הוא כתב מספר תשובות בענייני קביעת המוות, ומהם עולה עמדתו ההלכתית הנחרצת כי אין להכיר במוות מוחי כמות האדם. כפי ששמענו בהרצאה הקודמת, מתחבר על כל הגישה שלו בפסקים בנושא הזה. בחרתי להתמקד בפסיקה שכתב בעניין איסור השתלת לב וכבד, המייצגת את עמדתו בנושא. מדובר בפסיקה שהתפרסמה כתגובה לפרסום היתר העקרוני של מועצת הרבנות הראשית להשתלת לב משנת תשמ"ז. נפתח בטיעון ההלכתי. הרב ולדנברג סבור שהפסקת פעילות הלב היא הקובעת את המוות על פי ההלכה, ושאין להסתפק בהפסקת הנשימה לצורך קביעת המוות. לשם כך הוא מצטט תחילה את סוגיית הגמרא ביומא. אלא שכפי שהזכרתי קודם, מסקנת פשט הסוגיה מנוגדת לעמדתו. משום כך הוא בוחר לאמץ את פירושו של רש"י, שמציע להבין את מסקנת הסוגיה כהפוכה מזו שמשתמעת מפשט הדברים. רש"י מסביר את טעם הדעה בגמרא שקבע שיש לקבוע את הנשימה כך: ומר אמר עד חותמו דזימנין דאין חיות ניכר בליבו וניכר בחותמו.
ישנם מצבים שבהם ישנה עדיין חיות בלב, אך היא כה חלשה ולכן לא מורגשת בלב עצמו, אין דופק, אבל היא מורגשת בנשימה, שמהווה סימן לכך שהלב עודנו פועם. כלומר, על פי הבנת רש"י, הנשימה לא מגדירה את המוות, אלא היא מהווה רק סימן לפעילות הלב, ופעילות הלב היא זו שקובעת את המוות. הרב ולדנברג מסביר, על פי פירוש רש"י, שסוגיית הגמרא הציבה דרישה לבדיקה מחמירה נוספת על בדיקת הלב, שהיא בדיקת הפסקת הנשימה. ההנחה המקובלת במחקר הספרות הינה שסימת לב לצורת הנרטיב של הכותב חושפת פרשנות סובייקטיבית שלו לגבי המקרה המתואר. כך גם בקריאת פסקי הלכה, האופן שבו בוחר הפוסק לתאר את המקרה הנדון, מלמד על תפיסתו את הנושא העומד על הפרק. פסיקתו של הרב ולדנברג לא נפתחת בטיעון ההלכתי שהצגתי קודם לכן. לפני כן ישנה הקדמה המציגה את הרקע לכתיבת התשובה, ונראה שהיא מרמזת על מגמת הפסיקה וההכרעה ההלכתית. נזדעזעתי על ההתרחשויות המחרידות בימים אלה, לגשת בקלות דעת להשתיל לב וכבד מאיש יהודי אל רעהו תחת השם של תורם ונתרם. באשר על כן, החובה על רועי ישראל לעשות למען מניעת רציחת נפשות במסווה רפואית, לעמוד על המצפה ולהזיר על העניין החמור הזה, ולא לתת מנוח למבצעי רציחות כאלה. הביטויים שבהם משתמש הרב ולדנברג בתיאור המקרה, והכינויים שבהם הוא בוחר לכנות את הנפשות הפועלות, רופאים כרוצחים, חולים כנרצחים, מסגירים כבר בתחילת הפסיקה את יחסו השלילי כלפי השתלות הלב וקריטריון המוות המוחי. חיזוק לעמדתו שהפסקת פעילות הלב היא שקובעת את מות האדם, מוצא הרב ולדנברג בדברי הרב צבי הירש אשכנזי, החכם צבי מהמאה ה-17. החכם צבי סבור, בדומה לרש"י, שבדיקת הנשימה נצרכת רק כמבחן להתקיימות פעילות הלב, ופעילות הלב היא זו שקובעת את מות האדם. הוא מסביר, בהתבסס על התפיסה האנטומית המקובלת בתקופתו, שהנשימה נועדה לאפשר את פעילות הלב על ידי הוצאת אוויר חם מהלב והזרמת אוויר קר לקירור הלב. אלא שהתפיסה המדעית עליה מתבסס החכם צבי עומדת בסתירה לממצאי המדע המודרני. לפיהם אין קשר ישיר בין פעילות הלב ופעילות הנשימה, וגזע המוח הוא זה שאחראי על פעילות הנשימה. על אף ממצאי המדע המודרני, בוחר הרב ולדנברג לדבוק בידע המדעי מהמאה ה-17 ומבסס על הסברים מדעיים מתקופה זו את מסקנתו ההלכתית המודרנית. הוא מסביר כי הסיבה לפער שבין המדע המודרני ובין הידע החזלי נעוצה באופיו הרעוע והלא יציב של המדע, שבכל כמה שנים מציע תגליות חדשות שמתבררות לאחר כשנים כשגויות ומחליפות אותן תגליות חדשות יותר וסותרות. לכן לא ניתן לסמוך על הגילויים החדשניים, אלא יש לסמוך על המדע שחז"ל התבססו עליו, גם אם בפרספקטיבה מודרנית נראה שמדובר בטעות. בהתאם לכך הוא קובע כי יש לקבוע את המוות על פי הידע החז"לי, שרק הוא נצחי ונכון. נדמה כי גם לחשדנותו של הרב ולדנברג כלפי הממסד הרפואי, יש חלק לא מבוטל בהכרעתו ההלכתית לאסור את השתלת הלב. ניתן לראות כי הוא מקדיש מאמץ רב להסביר מדוע הרופאים אינם נאמנים ויש לחשוד במניעים שלהם. כך למשל הוא קורא שלא לתת מנוח למבצע רציחות כאלה, אשר רק היצר הישן נושן של נעשה לנו שם הוא זה שדוחף אותם להידרדר במדרונים מסוכנים כאלה. ותחו עיניהם של רופאים אלה לראות נכוחה כי מוות בסיר התבשיל הרפואי הזה, בהריגת התורם ובהריסת הנשתל. על אף כישלונם החרוץ בהשתלות שעברו וביצעו וגרמו גם למיטת הנשתלים, המצפון שלהם לא התעורר ולא גרם להם שום נקיפת לב. ובלי כל הרהורי חרטה מקשיחים את עורפם לחזור על משגם הגס והמזעזע, ועורבים ומחטטים בכל בתי החולים למצוא טרף אדם נוסף להקריב על מזבחם הרפואי תחת שמות נרדפים של תורמים ומסכימים. הרב ולדנברג מבהיר כי האיסור להשתיל לב נחלק לשניים. א', האיסור ליטול את הלב הפועם מהתורם. ב', האיסור להשתיל לב חדש בגופו של הנתרם. חלקו השני של האיסור לא פחות חשוב, ודי בו לכשעצמו על מנת לאסור את השתלת הלב. לכאורה האיסור ב' מובן בהתחשב בהנחה שהשתלת הלב תגרום למותו של הנשתל. אלא שהרב ולדנברג חושף בפנינו שחשש זה אינו החשש היחיד הגורם לאיסור. מסתבר שאפילו במקרה שההשתלה לא גורמת למוות של הנשתל והנשתל נותר חי אף למעלה מ-12 חודשים, עדיין מעצם העובדה שהוציאו את ליבו הטבעי הופך הנשתל להיות טרפה. וכגון נידוננו, הרי כורתים הלב או הכבד הטבעי מהגוף ואין לו לזה תחליף עצמיותי. במקום זה שותלים בידי אדם לב או כבד מגוף אחר באמצעים מלאכותיים, מעשה ידי אדם, ומכיוון שלא בא בדרך הטבע מסתבר שנהיה טרפה.
ואין כוח בלב או בכבד מגוף אחר הנשתל על ידי אדם למלא בשלמות את התפקיד שמילא הלב או הכבד הטבעי. הסיבה להחלת דין טריפה על הנשתל, חרף העובדה שעל פי המציאות הנשתל לא עונה להגדרה הקלאסית של טריפה, קשורה לתפיסה נטורליסטית שהרב ולדנברג מאמץ. על פי תפיסה זו, כל התערבות בבריאה בהכרח גורעת ממנה. כך, רק לב טבעי מסוגל להיות מקור חיות של האדם באופן מושלם. על כן, המציאות הביולוגית של אדם עם לב טבעי שונה מהמציאות של אדם שהשתילו בגופו לב של אדם אחר. בהתאם להשקפה זו מובן גם מדוע הרב ולדנברג סבור שהשתלת לב מלאכותי גרועה עוד יותר מהשתלת לב של אדם אחר, באשר שאיננו בא אפילו מאדם חי הדומה לו בסידור איבריו וחיותם. הוא ממקם בתחתית סולם ההיררכיה ההלכתי את השתלת הלב המלאכותי, כיוון שהוא הכי פחות טבעי מבחינת הבריאה האלוהית. ונעבור לרב גורן. הרב שלמה גורן השפיע בתקופת כהונתו כרב ראשי לישראל על שאלות הלכתיות כבדות משקל בתחום המדע והרפואה, כשהידועות והחשובות שבהן נוגעות לתחומי הפוריות והשתלת איברים. מעניין לציין כי חרף עושר כתיבתו בתחום ההשתלות וקביעת המוות, לא נמצא עד כה מחקר שהוקדש לניתוח כולל של השקפתו בעניין זה. בעבודת הדוקטורט שלי אני מבקשת להציע ניתוח שכזה. כעת אתמקד בטענותיו המרכזיות בנוגע לקביעת המוות והשתלות לב, שיהוו רק טעימה מהחומר ההלכתי הרב. הטיעון ההלכתי. הרב גורן מניח שתי הנחות יסוד ומהן מסיק את המסקנה ההלכתית המתבקשת. הנחת יסוד ראשונה נוגעת להלכה. על פי המסורת ההלכתית, הפסקת הנשימה באופן בלתי הפיך היא הקובעת את מות האדם. הוא מסתמך על מסקנת פשט הסוגיה ביומה. הנחת יסוד שנייה נוגעת למדע. מבחינה מדעית נקבע כי מרכז הנשימה באדם הינו בגזע המוח, ובהתאם לכך ברור כי מות גזע המוח מעיד על הפסקת הנשימה. מתוך הנחות 1 ו-2 נובע כי מי שגזע מוחו נהרס באופן בלתי הפיך, נשמתו נפסקה באופן בלתי הפיך בהכרח, ועל כן הוא נחשב כמת על פי ההלכה. בנוסף, הרב גורן מבהיר שהמוות נקבע על פי הפסקת הנשימה גם במקרה שהלב ממשיך עוד לפעום לאחר קביעת המוות. כיצד? הוא מציע שיש להבחין בין פעילותו הפונקציונלית של הלב לבין פעילותו הביולוגית של הלב כאיבר עצמאי. הלב מתפקד באופן פונקציונלי לאורגניזם כולו, כל עוד הוא מספק דם וחמצן לכלל האיברים. מרגע שחדל לעשות כן, הוא מתפקד כאיבר עצמאי, ואין זה נקרא שהלב חי. רק פעילותו הפונקציונלית של הלב מעידה על חיות האורגניזם. כאשר המוות נקבע על פי מות המוח, ברור שהפעילות הפונקציונלית של הלב חדלה, שהרי דם וחומצן חדל להגיע למוח. אם כן, יש לקבוע את מות האדם, כיוון שאין בפעילותו הביולוגית של הלב ששורדת לאחר מכן עדות לחיות האורגניזם. הנרטיב. במאמר שכתב בנושא הלב המלאכותי לאור ההלכה, מביע הרב גורן את תמיכתו בפרויקט השתלות הלב המלאכותי. כבר בפתח דבריו ניתן לזהות את נימתו האוהדת את הפרויקט, כאשר הוא מתאר מקרה של השתלת לב מלאכותי בארצות הברית, הוא כותב כי השתלה זו עוררה בצדק התרגשות עוצרת נשימה בעולם כולו. אנו עומדים בפני מהפך רציני ונועז בעולם הרפואה, המהווה פריצת דרך לחיים ארוכים יותר לבני האדם. בטוחני שכל האנושות שותפה לתפילה ולתקווה שהניסיון המבורך הזה יתפתח וישתכלל, יצלח ויהפך לאמצעי ריפוי שכיח בטוח ועולם כל לב הזקוק לחידוש ולריפוי. גם מסיום תשובתו עולה אותה נימה אוהדת. אלה הדברים שיש לומר בפרשה רפואית אנושית זו של השתלת הלב המלאכותי, שכל הלבבות בעולם פועמות בתקווה ומתפללות להצלחת ניסיון נועז זה, שיש בו להאריך ימיה של האנושות בעולם ולקיום ברכת התורה למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה. כפי שציינתי קודם, עצם טיעונו ההלכתי של הרב גורן מבוסס על אימוץ חידושי המדע בדבר הקשר שבין המוח והנשימה. ממכלול פסיקותיו בנושא עולה כי הרב גורן סבור שצריך לאפשר לחיים להתקדם לאור התפתחות המדע והטכנולוגיה, ועל כן הוא עושה מאמץ להתאים את הכללים ההלכתיים לממצאי המדע. הוא סבור שאין זה מתקבל על הדעת שכאשר הטכנולוגיה הרפואית מאפשרת לקבוע מוות על פי מות המוח, ובכך מאפשרת ליטול איברים חיוניים להשתלה, פוסקי ההלכה ימנעו אפשרות זו להצלת חיים. כאשר קיימת לפנינו בעיה של הצלת חיי אדם אחר על ידי השתלת לב, כבד או כליות, בוודאי שדי במות המוח כדי לקבוע את מותו של התורם ולהתיר הוצאת איברים ממנו. העיקר בזה הוא משום דכתיב וחי בהם ולא שימות בהם, שלא יוכלו לבוא בשום עניין לידי מיטה בגלל שמירת התורה והמצוות. אין להחמיר עליו ולחשוש שמא עדיין לא מת, כי החומרה היא הפקרת חייו של החולה המחכה להשתלה, ועל זה נאמר לא תעמוד על דם רעך.
אין למנוע את השתלת הכבד או הלב בגלל חששות בלתי הלכתיים. זאת ההלכה הברורה, אשר בכוחה להוכיח קבל עם ועולם שהכתוב וחי בהם מתגשם להלכה ולמעשה. הרב גורן מגדיר את השתלת האיברים כמצוות פיקוח נפש, שמי שלא יעשה אותה חוטא ולא תעמוד על דם רעיך, וייתכן שאף עובר עבירה של שפיכות דמים. ממכלול פסיקותיו של הרב גורן בנושא השתלת הלב, לא נראה שהוא מחזיק בתפיסות נטורליסטיות, אלא ההפך. הוא סבור שהתערבות בבריאה עשויה דווקא להועיל ולשפר את חיי האדם, וככזו היא לגיטימית. הוא מתנגד לטענה שהשתלת לב אסורה, כיוון שהחלפת הלב הטבעי משנה את זהותו של האדם. מנגד, הוא טוען שהלב הפונקציונלי הוא זה שמשפיע על זהות האדם, ולא הלב הביולוגי. והרי ללב הפונקציונלי אומנם אין תחליף, אך ללב הביולוגי ודאי שיש תחליף. הרב גורן סבור שכל תחליף שמסוגל לקיים את פעילות הלב הביולוגי ולדאוג לקיום פעילות הלב הפונקציונלי הוא לגיטימי. אין זה משנה אם מדובר בלב ביולוגי של אדם אחר, לב של חיה או מכשור מלאכותי. כולם מהווים בסך הכל משאבה להספקת דם מחומצן למוח, ואין להם השפעה אינטלקטואלית או פסיכולוגית על האדם, וזהותו לא משתנה בעקבות ההשתלה. כי מה אכפת למוח מאיכן הוא מקבל את הדם המחומצן? ככל שהזרמת הדם המחומצן התקינה, יכולים איברי הגוף לחיות ולמלא את כל תפקידיהם הביולוגיים והרוחניים. הכרתו של הרב גורן באמצעים מלאכותיים לצורך הגדרת חיים איננה מובנת מאליה. ראינו קודם שהרב ולדנברג מתנגד בכל תוקף לשימוש באמצעים מלאכותיים כתחליף לתפקוד הלב, חרף העובדה שהללו מסוגלים למלא את תפקידו של הלב במציאות. טענה שכזו יכולה להיות מבוססת על התפיסה שמרגע שהאורגניזם לא יכול לקיים בעצמו את הפעילות החיונית לחיים, הרי שהוא לא חי. דיון מעניין בהקשר זה מצוי בשיח הביואטי ועשוי להעביר את העמדות בשיח ההלכתי. ג'יימס ברנט הציע שקריטריון המוות המוחי מוצדק מהסיבה שאורגניזם חי רק כל עוד הוא מסוגל לקיים בעצמו את הפעילות האינטגרטיבית הנחוצה לחיותו. בהתאם לכך הציע שמות המוח הוא הקריטריון לקביעת המוות, מכיוון שמות המוח גורם להפסקת יכולת האורגניזם לתפקד באופן אינטגרטיבי. אחת הביקורות הנוקבות שנשמעה כנגד הצעה זו נגע לעניין הדרישה לקיומה של פעילות ספונטנית טבעית כחלק מהגדרת החיים. המבקרים טענו שכל עוד קיים אמצעי מלאכותי שמסוגל לשמר את התפקוד האינטגרטיבי של האורגניזם, אין סיבה להגדיר אדם כמת. עמדתו של הרב גורן מזוהה עם הגישה האחרונה, המקבלת את ההתערבות הרפואית המלאכותית כלגיטימית ומתחשבת בה לצורך הגדרת חיים. השקפה שכזו נראית מנוגלת לחלוטין להשקפה הנטורליסטית שהרב ולדנברג מאמץ ולהתנגדותו העקרונית להתערבות בבריאה האלוקית. אסכם את העיון בפסיקתם של הרב ולדנברג והרב גורן. שניהם פוסקים בתקופה זהה של תמורות מדעיות חדשות. שניהם משולבים בחיי המעשה. שניהם פוסקים על פי כללי הפסיקה ההלכתית ובתוך מסגרתה. שניהם מסתמכים על אותם מקורות יסוד הלכתיים במשנה ובגמרא. שניהם מדגישים את ערך החיים כשיקול עליון ומנחה בפסיקתם. ובכל זאת הם מגיעים למסקנות הפוכות. הרב ולדנברג אינו נלהב מגילויי המדע והרפואה, הוא מעדיף לאחוז בידיעות המקובלות על חז"ל. הוא סבור שהפסקת פעילות הלב הכרחית לקביעת מות האדם. בהתאם לכך הוא קובע שהשתלת לב אסורה, כיוון שהיא מהווה רצח של התורם והנתרם. לעומתו, הרב גורן תומך ומקדם בברכה את הישגי מדע הרפואה, ומאמץ את המוסכמה המדעית לפי מות המוח קובע את מות האדם. לשיטתו, השתלת לב לא רק מותרת על פי ההלכה, אלא היא מחויבת. מדובר במצווה גדולה של הצלת נפשות, ומי שנמנע מלקיימה עובר על לא תעמוד על דם רעיך. השוואת הפסיקות ממחישה את הטענה שביקשתי לבסס, שפסיקת ההלכה בנושא קביעת המוות מושפעת ממערך של שיקולים ערכיים של הפוסק ואינה תוצאה בלעדית של החלת הכללים של מערכת הלכתית פורמליסטית באופן אובייקטיבי נטול ערכים. טענה זו מחזקת את גישת הריאליזם המשפטי הרווחת במחקר בשנים האחרונות, הרואה בהלכה מערכת משפט מהותנית המושפעת מערכים ותפיסת עולם של הפוסק. נראה מהפסיקות שהצגתי בפניכם שפסיקות ההלכה בנושא קביעת המוות מהוות דוגמה מובהקת ביותר לתוצאות של שיטת משפט מהותנית, עד כדי כך שתפיסת עולמו של הפוסק מכריעה בשאלה המהותית ביותר האם האדם יוגדר כחי או כמת. תודה רבה. הבא, האחרונה במושב זה, היא הרבה מימי פייגלסון, מרצה לתלמוד ולחסידות, נכון? באוניברסיטה האמריקאית היהודית של לוס אנג'לס, וגם דוקטורנטית באיברון קולג'.
היא תדבר על חיים ומוות, הקראה חברתית ו/או עובדה ביולוגית. לפני קריאת המרתון של 22 הדקות הבאות, אני מבקשת בנוכחות אמי מורתי להגיש הרצאה זו כמנחת תודה לסבי הרב דוקטור דוד רובינשטיין, מוסמך של סלובודקה והרב קוק, וסבתי מרים לוי צנצון, בעלת תואר שני לפני כ-90 שנה, כאנשים שהאמינו בהשכלה גבוהה ותלמוד תורה לנשים. אני מבקשת להאמין שכאשר סבי למד עם אמי סוגיה אלו מציאות, אותה אציג בהמשך, הרי שבאותם ערבים נזרו הזרעים להרצאתי היום. במאמר זה, אני מבקשת לאמת את הבחנתו של טוני וולטר בדבר מוות ביולוגי לצד מוות חברתי, על מנת להבין את תקופת העניינות החזלית, משמע למין המוות הביולוגי ועד לסתימת הגולל. ברצוני להציע קריאה טקסטואלית המעצבת תבנית פירוש חליפית לשיח הלכתי בתפיסת העניינות. שאלת המוות דורשת מאיתנו לשאוב מתחומי המחקר השונים, אך עיקר התמקדות והעיון שלי כאן יהיו בניסיון להצליב שתי סוגיות בבבלי, סוגיית העניינות וסוגיית ייאוש שלא מדעת, כאספקלרי לבחינת זמן לימינלי, מקום לימינלי ושם אף זהות לימינלית במהלך העניינות. ברצוני להציע במקביל למסקנת התלמוד, שההספד הוא יקר עד השחווה ואינו בחזקת יקר עד החיי, הספד כרכושו של הבית ולא כרכושם של החיים, שאת מכלול הזמן שבין מותו הביולוגי של האדם ועד לקבורתו יש לראות במסגרת הרחבה של חייו הסוציולוגיים של האדם והמשכם. חיים אשר ברוח השיח התלמודי אבקש לרקום תחת הרוביקה של הסכם המון בכלל וענייני קניין בפרט. משום כך אבקש לטעון שפרק החיים המוגדר על ידי חז"ל כעניינות הונו למעשה רכושו וקניינו של המת. מה המשמעות של כך שעוננים נקראים חיי או יורשים אך לא אבלים עד לסתימת הגולל? האם יש בכך לרמוז שגם מת וגם חי הינם סטטוסים חברתיים אשר אינם חופפים בהכרח את הסטטוס הביולוגי של חי או מת? ברצוני לטעון שבמצב של פטור ממצוות, אחד מן המרכיבים המרכזיים בהגדרת העניינות, מי שמאותו מוטל לפניו פטור מקריאת שמע, מן התפילה ומן התפילין ומכל מצוות האמורות בתורה, הביולוגית חיים משמשים כהשתקפות, כמראה של הביולוגית מתים. האם העונן הינו אכן בחינת חי לכל דבר, או העובדה שהוא פטור ממצוות פוגם בעצם הגדרתו כחי? ונכון יהיה לומר ההפך גם כן, עד לכיסוי הגופה בעת סתימת הגולל, הביולוגית מתים הינם עדיין נוכחים ובעלי סטטוס חברתי משמעותי. ניתן לשאול, הגוסס נתפס כחי לכל דבר, אך האם המת בתקופת הנינות הינו בחינת מת לכל דבר, או האם סטטוס זה יתעכב רק עם סתימת הגולל? האם היכולת שלו לתבוע מהחברה דרישות בתחום העשייה ההלכתית תדרוש מאיתנו לראותו אחרת מן ההבנה הבסיסית של היותו מת? סוגיית העניינות בבבלי. מילות הפתיחה למשנה א' בפרק ג' במסכת ברכות ממקדת את מרכיבי שאלתנו המחקרית למי שמתו מוטל לפניו שלושה מרכיבים: המת, האדם שהמת הוא לפניו, ומערכת היחסים שבין המת לאותו אדם המובלע בעצם הגדרת המת כמתו של החי ביותו לפניו. הרי כהן בקריאתו המדוקדקת של סוגייתנו מבקש לראות את מושג מי שמתו מוטל לפניו לא רק כתיאור פיזי של המת אלא כמושג תיאורי של זמן ומקום לימינליים. ברצוני לתהות שמה מדובר דווקא בזהות לימינלית, זהותו הלימינלית של המת. זאת למרות שניתן יהיה לשאול שאלה זו לגבי זהותו של החי גם כן. אני באה ליצור יש מאין, אלא אני מבקש להתבונן בקיים מזווית ראייה חדשה ברוח הקליידוסקופ המחקרי שתובע אברי בר לבב. ברצוני לשאול שאלה של בעלות וקניין. הספרות המחקרית הענפה דנה בשאלת הלימינליות ותקופת העניינות כעונה באופן מופק על הנתונים המגדירים זמן זה כזמן לימינלי, וכונה להגדרת טקס מעבר ברוח מחקרי ון קנאפ וטרנר אחריו. עבור המת והנותרים אחריו כאחד ובכלל זה הקהילה המורחבת, אין גם שאלה לגבי השינוי האישי המשפחתי והחברתי שחל בעקבות מותו של כל בן משפחה או קהילה. מנהג המודעה, כאשר הגוסס מפקיע מראש את אחריותו מכל אמירה שיכולה להתפרש ככפירה ברגעיו האחרונים, יש בו כדי להדגים לנו את הניסיון לשמר את האיזון התיאולוגי ומוסדות החברתיים בשעת טלטלה זו.
העובדה שבין המוות הביולוגי לסתימת הגולל, אלא אשר יהפכו עם ראשית האבילות יקרא אבלים, נקראים בתלמוד בספרות ההלכה יורשים, לצד נוכחות האלמנט הממוני לכל אורך סוגיית העניינות, הם אשר טבעו את תשומת ליבי לשאלות הנאות סביב ציר של בעלות וקניין. למי שייך זמן לימינלי זה? האם זמן זה הוא נחלתו של המת ובכך מעריך את חייו, או שמה של המשפחה, או שמה של החברה? ברצוני לשפוך אור על המוטיב הקנייני אשר שזור במובלע לאורך כל הסוגיה שלפנינו. סוגיה אשר מעצם מהותה מעלה תהיות לגבי איכות ומהות הקשר בין החיים והמתים. לועג לרש חרף עושהו. המפגש הראשון שלנו עם שאלת הקניין נמצא כבר בפתח סוגייתנו, כאשר שאלת לוויית המת מקבלת זהות קניינית. אמר רחבה, אמר רב יהודה, כל הרואה את המת ואינו מלווהו עובר משום לועג לרש חרף עושהו. ומלווה מסחרו, אמר רב אסי עליו הכתוב אומר, מלווה השם חונן דל ומכבדו חונן אביון. מדוע בוחר רב יהודה בפסוק אשר משווה בין המת והעני כמכונן את תחום האיסור של לועג לרש? אמנם ידועה הברייתא, ארבעה חשובים כעני, כמת, עני ומצורע וסומה ומי שאינו בנים. אך מהי הזיקה המתבקשת כאן בין המתים והחיים? שמא הקניין היחיד שיש לאדם ורכוש המבדיל בין חיים לחיים, הינם התורה והיכולת לקיים מצוות, כפי שנמצא בהמשך סוגייתנו, צדיקים חיים במותם ורשעים מתים בחייהם. אם בעוני ובדלות במצוות עסקינן ולא בממון, וזאת משום אי יכולתו של המת לקיים מצוות בגופו, הרי שנוכל לומר שכל זמן שהמת נוכח לפני משפחתו, הרי שזמן זה יוגדר על ידו כזמן של עוני. המת הוא היוצר והוא המעצב את המציאות של עוני במצוות. גם המת וגם אלה שמוטל עליהם לקוברו יהיו לעת עתה בחיינת עניים. התמיכה לתפיסה שהמת הוא בעליו של פרק העניינות במה שנוגע לקיום מצוות נמצאת בירושלמי במסכת צמחות. תעני, אם רצה להחמיר על עצמו, אין שומעים לו. למה? מפני כבודו של מת או משום שאין לו מי שישא מסעו. לחיים אין יכולת להחמיר על עצמם לעניין קיום מצוות שאינם פטורים מהם בזמן העניינות. בין אם עסקינן בצורכי המת או בכבוד המת, הרי שהמת הוא אשר מגדיר את פרק זמן זה. כל זמן שמתו מוטל לפניו, האושר היחיד שהחיים יכולים להקנות לעצמם באותה שעה הוא שכר לוויית המת. האם יודעים כל זאת? שאלת ליווי המת מוליכה אותנו עד לבית הקברות, כאשר בעת הילוכם בין הקברים, רבי חייא תובע מרבי יונתן לצניע את ציציותיו אשר נסרחות על פני הקברים. זאת משום לועג לרש. אמר לרבי חייא, דליה הרמנה, כדי שלא יאמרו למחר, באים אצלנו ועכשיו מחרפים אותנו. בעקבות אמירה זו, התלמוד פותח בשקלא וטריא בדבר גבולות ידיעה של המתים. האם יש למתים קיום דיפרנציאלי לאחר המוות, והאם קיום זה מוגדר על ידי זהותם בעודם בחיים? האם גבולות הידיעה בין העולמות של החיים והמתים הינם חדירים? האם העולמות יכולים להשפיע זה על זה? האם חיים ומוות הוא עניין בינארי, או שיש לדבר על ספקטרום אשר נע על ציר של אופני קיום ואינו נמדד על פי מדד ביולוגי? ההתדיינות מסוג זה נמצא בכתבי אמיתי כגון בניסוחו של דוד קרמר, Death is a conscious satiate state much as is life. Life and death are not therefore radical oppositions. They are instead points on a continuum or perhaps more accurately steps along a single path. Death is not the end. Death is something like life, however altered. וכן סילביה גולדברג, for both life and death are aspects of a greater mystery, the mystery of being, the mystery of creation. Death then is not simply man's coming to an end, it is also entering a beginning. בעוד שאלו הן שאלות שהגמרא נדרשת להם, אני מבקשת להתמקד דווקא בנושא ההתדיינות בין העולמות, קרי, האלמנטים הממוניים הטובעים תקשורת ואינטראקציה בין העולמות. בני רבי חייא נפק לקרייתא. מכאן התלמוד עובר ישירות לבני רבי חייא. החוזרים יסכם בכפרים ומצטרים לשכחת לימודם. הם תוהים האם רבי חייא אביהם, שזה עתה מת, יודע מצערם. לעומת הפעמיים האחרות בתלמוד, אשר עם חזרתם הם יכולים לענות לקושייתו, כלום בא מעשה לידיכם, הרי בחזרתם עתה, עם אותו, הם חוזרים ללא תורתם. בחיי האב תורתם חיה, ועם אותו היא מסתלקת. נראה שחיים ומוות מעוצבים על ידי היכולת להתדיין עם התורה והאינטראקציה שלה עם החיים, ובדומה למות רבי חייא גם בניו, עתה בחינת מתים ללא תורתם. שאלתם הקיומית בדבר ידיעת אביהם מצערם, היא אשר מובילה לשרשרת הסיפורים שלפנינו. אנו נראה כיצד מהגרעין הממוני הקיים בסיפור זה, היציאה לעסקים, ינבטו בסיפורים הבאים, והאלמנט הממוני הוא שישמש קהילה גשר צורך ביצירת קשר בין העולמות. לאור מגבלות הזמן, נוכל להבליט בעזרת השקפים את האלמנטים הממוניים והקנייניים בסיפורים השונים. ניתוח מפורט תוכלו לקרוא
בגוף המאמר. מעשה בחסיד אחד. הסיפור הראשון הוא סיפורו של חסיד אשר נותן דינר אלא אני בערב ראש השנה בשנת בצורת. מריבתו על כך עם אשתו מובילה אותו ללום בבית הקברות. הוא שם מקשיב לשיחתם של שתי רוחות ריבות מתות. במהלך הסיפור אנו גם למדים על רווחתו הכלכלית התלויה במידע מן העבר השני, על בושת האם וביתה המתה מפאת עוניים. הממון כאן משמש כמניפיסטציה של הכוח הויטלי באדם וכדבר מבדיל ומגשר בין חיים לחיים משני העברים. בסיפור השני אנו מתוודעים לזעירי שהיה מפקיד את כספו אצל בעלת האכסניה שלו. מאחר והיא מתה בהיעדרו, הוא הולך לחצר המוות לדרוש אחר כספו ומסתבר שהוא מוחבא בציר הדלת. כאן אנו למדים על כסף המוסתר במקום לימינלי מובהק בין הפנים והחוץ ואף תובע הידברות בין העולמות. וכמובן, כמו ששמענו במושב הקודם, גם לאחר מותה אישה זקוקה לכלי איפורה. הסיפור האחרון בשרשרת הסיפורים הוא סיפור של שמואל שאביו בחייו שומר כספי יתומים. האב מת בהיעדר בנו ובחזרתו של שמואל לביתו הוא נקרא בן האוכל כספי יתומים משום שלא ידע היכן אביו שם את כספם ומשום כך היה מנוע מלהחזיר להם את ממונם. במטרה לתקן זאת הוא הולך לחצר המוות ודורש לדבר עם אביו. כאשר האב מגיע משיבה של מעלה, שמואל מקשה, זוז הידיעת מהיך, היכן הם כספי היתומים? ואביו משיב שהם בבית הריחיים ותמונים בין כספיהם הפרטיים. שמואל דורש מה פשר מעשה זה של האב, והוא משיב, אם יבוא הגנבים, הרי שיקחו את כספנו, ואם הארץ תאכל את הכסף, היא תאכל משלנו. כקודמיו, גם בסיפור זה, העילה להתקשרות בין העולמות הוא כספים. בסיפור הקודם, כספו של זירי עצמו, ובסיפורנו כספי יתומים, אלא שפגעי המוות נגסו בהם. אין התלמוד מתאר את שמואל כיתום, אלא כיוצר העמדה של יתומים, לעומת בן האוכל כספי יתומים. אלמנט האכילה הוא משמעותי בדיוננו, משום שעל מי שמתומותה לפניו נאסר לאכול בנוכחות המת. ואילו כאן, שמואל מהלך לפני היתומים, כבן האוכל את כספם, כאוכל את אביהם, כאוכל את חיותם, אביו של שמואל הותירום תורתו, תורה אשר מעניקה לו מעמד בעולם המתים, המקביל למעמדו התורני בעולם הזה. אך אביהם של היתומים הותירה מממון שאיננו. בכל זמן שכסף אינו מוחזר להם, הרי שאביהם בחינת מי שמתו מותה לפניו, והכסף הוא בחינת מת שמותה לפניהם. במצב זה הם אינם יכולים לעבור מסטטוס של יורשים לסטטוס של אבילים. המת ובהרחבה ממונו הם אשר מעריכים את זמן ענינותם של היתומים ומונעים מהם להתחיל באבלם. הכסף עצמו כאחד מגיבורי הסיפור מונח בין הנגיש לגנבים העולם הזה לבין האדמה קבורה ומוות אף הוא מוטל במקום לימינלי. כספו של המת משמש כאן כהשתקפות של המצב הלימינלי שבו נתונים בניו ובכך מגדיר את זהותם הלימינלית. מכאן התלמוד ממשיך להתדיין לעצם השאלה בעניין ידיעת המתים ואף מיידע אותנו שרבי יונתן חזר בו משמע שקיבל את דברי רבי יחיא בראשית הסוגיה. בכך מסתיים הדיון השק לבטא הסיפורי של סוגייתנו, ובמהלך כחצי עמוד נוסף עד לאמצע ברכות יוטט עמוד א', נמצא הרצף של מימרות על המספרים אחר המת ותלמידי חכמים. שמה בדומה לראשית הסוגיה, עסקינן באלה המתים ובאלה של עולם אינם מתים. ברצוני להבליט את סופה של הממרה האחרונה, הנוגעת לעניין תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אשר יוצר חילוק בין תשובה בענייני גופו לתשובה בענייני ממונו של תלמיד חכם. סוגיית העניינות בבבלי פותחת בדף י' ח' עמוד א' בשעת תלועג לרש ומסך הראש המלווה את המת הרש ומסתיימת עם המילים אבל בממון עד מהדה למרה אבל בממון עד שמחזיר לבעליו. ברצוני להציע קריאה אליגורית למשפט זה הרואה את נשמתו של האדם ורוחו כממונו ככוח חיותו. האדם מסיים את חייו כאשר הוא מחזיר לבעליו לריבונו של עולם כפי שנקרא לעתים רבו בבבלי את חיותו. אני מבקשת לאמץ את מבנה הסוגיה שלנו, הפותחת בלוויית המת, חוזרת שוב ושוב למוטיבים ממוניים, בניסיון ליצור מערכת יחסים ושתי הידברות בין החיים והמתים, ומסיימת עם החזרת הרכוש לבעליו, על מנת לטעון שעד שהאדם מחזיר רכוש מושכר, מושאל, קרי נשמתו לרבנו של עולם, הרי הוא כחי לכל דבר, הרי הוא כאותו גוסס בחינת חי לכל דבר. באותו אופן שבו הגוסס מגדיר את הזמן הלימינלי בין החיים והמוות הביולוגי מן העבר האחד של המוות הביולוגי, הרי שהזמן שבין המוות הביולוגי וסתימת הגולל משמש כזמן לימינלי בין המוות הביולוגי למוות הסוציולוגי, עם סתימת הגולל, ורק אז יהפוך האדם למת לכל דבר.
מרכזיות המוטיבים הממוניים היא אשר מאפשרת לי לנסות ולתבוע דווקא מדיני ממונות את המסגרת ההלכתית להבנת זמן לימינלי זה, ולשפוך אור על שאלת הבעלות בזמן לימינלי שלפנינו. משום כך אני מבקשת להציג את מחלקתם הידועה של רבה ואביי בעניין ייאוש שלא מדעת כמודל הלכתי ופילוסופי הנוגע בזמן לימינלי בענייני ממונות, ולתבוע את מסקנת התלמוד במסכת בא ומציע כמענה לשאלתנו המחקרית על השלוחותיה הפילוסופיות והמעשיות כאחת בדבר הצגת האנינות כרכושו של אמת וכפרק האחרון של חייו. קיום בסוד הלימינליות. עבודתו המקיפה של אריאל פרוסטנברג בהתחקותו אחר ההתפתחות המצווה של השבת אבידה מן ההלכה התנאית לזו המוראית תשמש כמצע פורה ומודל להצגת קריאתי את תקופת האנינות כרכושו של אמת. בפתח מאמרו הוא מציב את שאלתו המחקרית, מהי הדינמיקה שבה מתהווה ומתפתחת קונספציה הלכתית אחת מתוך קונספציה הלכתית קדומה השונה ממנה. לשיטתו הוא מסביר, זוהי מתודולוגיה ההיסטורית המניחה בצד את העובדה הברורה מאליה של התהוות קונספציה, אולי קונטקסט אחר לחלוטין מבחינה היסטורית. איני מעוניין במאמר זה לשחזר התהוות היסטורית של קונספציות, אלא לתאר תהליך התהוות כפי שהוא קיים בתודעת מנהלי השיח ההלכתי תלמודי. ברוח הדברים אלה אבקש על דרך השאלה לעבור מקריאה אנכית של סוגיה אחת בהתפתחותה למין המשנה ועד התלמוד, לקריאה אופקית אינטרטקסטואלית של שתי סוגיות אשר על פניהן אינן נראות כבעלות בסיס משותף, תקופת האנינות וסוגיית ייאוש שלא מדעת. לשם כך אביא בקצרה את מהלכה של סוגיית ייאוש שלא מדעת ומשיטתו של פרוסטנברג על מנת לפרוס את שתי דיוני. פרק ב' של מסכת בבא מציע במשנה פותח בשלוש משניות המפרטות רשימת חפצים שעבדו השייכים למוצאם או לחילופיין על המוצא להכריז על מציאותם במטרה להחזיר לבעליהם. אלו מציאות שלו ואלו חייב להכריז. שאלת ייאוש שלא מדעת נוגעת לשאלת הייאוש בענייני קניין. במעבר התנאי מהדיון התנאי למוראי, במעבר מן המעבד למוצא, אנו לומדים, אני מצטטת, השאלה העיקרית העומדת ביסוד הדיון המוראי היא השאלה הקניינית, האם המעבד ניתק את זיקת הבעלות שלו מהרכוש שהלך לאיבוד או לא. פרוסטנברג פורס נאמנה את המורכבות השאלה הקניינית בסוגייתנו. ייאוש הוא מונח טכני אשר הופך חפץ שהיו לו בעלים להפקר, אבל כן שייך לכל מוצא. כאשר מדובר ברכוש שאבד או נגנב, ללא המהלך של הפקר, הרי שלא ניתן יהיה להעביר את הבעלות על החפץ מבעליו המקורים לבעלות המוצא. המחלוקת האמוראית נוגעת לאופן שבו תהליך הייאוש מתרחש במקרה של אבדה. אביי ורבא מסכימים ביניהם ששאלת ייאוש שלא מדעת תהיה רלוונטית רק לגבי חפץ נטול סימנים, חפץ שסתמו ייאוש. משמע חפץ אשר לא יהיה לבעליו מנוס, אלא מלהתייש למוצאו, לקבלו חזרה לכשיוודע לו שעבד ממנו. מכיוון שלא יהיה מנוס לבעלים אלא מלהתייש ולקבל חזרה את חפצם, הרי שיטעון רבא שייאוש בכוח יהיה בו די כדי להפעיל את תהליך ההפקרה, ומכאן הוא קובע שייאוש שלא מדעת הווה ייאוש. אך לשיטת אביי, ידיעה בפועל הכרחית בתהליך ההפקרה, בדומה לכל אספקט קנייני אחר, ומשום כך יטען שייאוש שלא מדעת לא הווה ייאוש. אני מבקשת להצליב בין סוגיית ייאוש שלא מדעת ופרק האנינות בחיי המת והאבל, משום שבשתי הסוגיות הללו אנו מוצאים פרק זמן לימינלי אשר לדעתי הוא בעל אופי קנייני. לגבי מהות ואופי זמן לימינלי זה בענייני אבילות נגענו בפרק הראשון, ואילו לגבי סוגיית ייאוש שלא מדעת השאלה עצמה הינה רלוונטית רק בפרק הזמן שבין נפילת החפץ, נפילת האבדה, הרגע שבו היא נשמתה מחזקת הבעלים, מהשתה, לבין הרגע שבו היא נמצאה על ידי המוצא והוא נוטלה דחיית על ידי. האם בפרק זמן זה יכול המוצא ליטול את החפץ לעצמו או לא? כי מספר לומדי הסוגיה, כן מספר פרשני העומק למחלוקת שלפנינו. לדעתי, השאלה היא שאלה של קניין בעולם שבו חוויית קיומו של האדם המאמין היא לשם הארץ ומלוא הטבל ויושבבה. הקושייה והאתגר האקזנטזיאליים, חוויית קיומו האינדיבידואלי של היחיד, מצטמצמים לשאלת יכולת הקניין של האדם. כאשר המושג המופשט כל כך דעת, הוא המבדיל בין רכוש ששייך לבעלים, ובין רכוש שאינו בחזקת הפקר, או שייך לבעלים חדשים. אורכה של הסוגיה וניסיונותיו החוזרים של רבא נובעים לדעתי מכך שאורכי הסוגיה תומכים בשיטתו של רבא, למרות שכך נדמה היו מוכרחים לפסוק כשיטתו של אביי. רבא ידרוש שנודה על האמת, חפץ ללא סימנים הינו כמופקר מרגע רכישתו, ומשום כך בעלות על חפצים נטולי סימן היא פיקציה, אשליה האנושית הנדרשת לקיומו של העולם וזהות הבעלים כבעלים, למרות שמלכתחילה דינם כחפצים מופקרים,
מחד יש כאן הכרה בחוסר בחירה אנושית, ומאידך היכולת המוסדית לקבוע את גבולות הבעלות לשם עיגון מוסדות חברתיים אחרים. להבנתי, אביי לא מתכחש לטענה התיאולוגית הבסיסית הזו, ותפיסת העולם הפן-אנתאיסטית המתגלמת בה, אך דווקא משום כך הוא ידרוש שאי אפשר ליטול מן האדם את זהותו האינדיבידואלית, ותביעתו לבעלות על קנייניו הפיזיים. אם לא נגדיר גבולות ברורים של בעלות, ולא נדבע את מלוא עוצמתו של מוסד הדעת והחלטו המוחלטת בענייני קניין, הרי שבכל הקשור לענייני קניין נמצא עצמנו על גבולות ההפקר באופן מתמיד. דווקא משום השיתוף התיאולוגי והפילוסופי בינו לבין בר הפלוגתא שלו, רבה, מוכרח אביי לדבוע גם על חפצים שסתמם ייאוש, שמלוא ההליך המשפטי קנייני יחול גם עליהם כאשר באים להכלילם בתחום ההפקר. ללא גמירות דעת לא תתאפשר כל ויתור על בעלות. מה לייאוש שלא מדעת אצל אנינות? בניסיונו להסביר את השינוי שחל במעבר מן השיח התנאי למוראי בסוגייתנו, מאמץ פרוסטנברג את הבחנתו של הפילוסוף הילברי פנטנום בין מושג לקונצפציה, בין קונצפט לקונספשן. הבחנה המלמדת אותנו שבסיטואציות מסוימות ניתן לאחוז באחד מבלי לאחוז באחר, לפחות בין תרבויות עוקבות, תרבויות שהתפתחו זו מתוך זו, יהיו מושגים שניתן יהיה לאחוז בהם גם מבלי לאחוז ברשת המקשרת ביניהם. ברצוני להציע שניתן להעתיק את השיח התלמודי בדבר הזמן הלימינלי בסוגיית ייאוש שלא מידת לתוך השיח התלמודי בעניין הזמן הלימינלי של תקופת הנינות, תוך הפנמת מחלוקת אביי ורבה לשאלת הבעלות שיש לאדם על חייו בכלל ועל סיום חייו בפרט כמצב הדורש גמירות דעת. בהתבוננות על תקופת הנינות, התקופה שבין מותו הביולוגי של האדם ועד לסתימת הגולל, ישנם מספר אלמנטים מבקשים הצלבה זו של שתי הסוגיות. בסוגיית העניינות בברכות, השאלות הממוניות כאמור הן המעוות את עילת ההתקשרות בין העולמות. שאלות של רכוש ואנשים אשר אינם מתיישים לגבי בעלותם על רכושם, גם לאחר מות האוחז בכספם. היות ממון חפץ נטול סימן בבחינת דבר שסתמו יאוש כבסיפור החסיד מחד, וכבל סימן מקום כבסיפור זעיר יציר הדלת ובית הריחיים בין כספי הגנבים לכספי האדמה כבסיפור שמואל ואביב מאידך. כזכור שניהם משמשים כסימני מקום לימינליים. במבנה הסיפורי של סוגיות אנו רואים בברכות סיפור רב דורי, רבי חיה ובניו הממשיכים לאחר מות אביהם לדרוש בעניין ידיעת המתים על הקורה בעולם הזה, ובסוגיית ייאוש שלא מדעת בנו של רבה אשר ממשיך לטעון לשיטת אביו גם לאחר שטענת רבה נדחתה. הסיפור האחרון בברכות הוא סיפורם של יתומים הקוראים לשמואל בן האוכל כספי יתומים, ואילו מטעוניו האחרונים של רב אחא בנו של רבה אנו לומדים דווקא על האיסור באכילה מרכוש יתומים, כאשר רב אחא מצהיר ית מדלב בני מחילה נינו, ליתומים אין דעת למחול על רכושם. במישור התיאולוגי הפילוסופי והסוציולוגי אני מבקשת לסיים פרק זה בפרספקטיבה המציגה את המוות הביולוגי כמקבילה למהשתה, רגע נפילת החפץ, וצטימת הגולל כמקבילה לדחיית על ידי הרגע שבו מוצא נוטל את העבדה שנפלה לעצמו כרגע המוות הסוציולוגי. זהו הזמן הלימינלי שבשתי הסוגיות. האם האדם בתקופה זו הוא מת לכל דבר או שמה לא? האם החפץ מרגע נפילתו כבר בבחינת הפקר, שמה שייך בכוח למוצא או עדיין ברשות בעליו? ברוח המחלוקת אביי ורבה, רבה יטען שאנו מתחילים למות מן הרגע שאנו נולדים, שאין לנו קניין ממשי על חיינו, כמו שאין לנו קניין ממשי על הרכוש שלנו. בדומה לעבדה ללא סימן, שעל כוחנו נדרש לייאשה ויתעמוד כהפקר, ותהיה שייכת למוצאה. עבדה שאין לנו יכולים לתבוע בעלות על החפץ שהיה שייך לנו מהרגע שללא ידיעתנו נפל מאיתנו. באותה מידה אין לנו כל אמירה על מותנו, או אין משמעות לוויתור מודע על חיינו. כל רגע יכול להיות האחרון, ומשום כך הלידה כמוה כרכישת חפץ ללא סימן, ובדומה לחפץ נטול סימן ברשות הרבים, כמוה כהפקר מרגע יציאה מן הבית. משמע, אין לאדם זכות קניינית על חייו לאחר מותו הביולוגי. מותו הביולוגי התפרש כרגע שבו החפץ נפל, ללא דיעתו של האדם. משום כורח הייאוש, יסבור רבה באותו רגע, הרי הוא הפקר, ומשום כורח המיטה והקבורה, ברגע של מותו הביולוגי של האדם, חייו מסתיימים. לעומתו יסבור אביי שבדומה לצורך לדבוע את מקומה של הדעת והכרחיות גמירות הדעת בענייני קניין, כך יש לדבוע מן האדם באופן מודע בהכרח יוותר על הגדרתו כחי ובעל חיים וחיות ולהחזיר את נשמתו לבאור, להכיר בהיותו אבדה. אך מתי יבוא הרגע הזה?
בדומה לסוגיית ייאוש שלא מדעת, שהמפנה בשאלת הבעלות מתרחש ברגע שהחפץ בא לידי המוצא, כך יהיה רגע זה, לענייננו כאן, רגע סתימת הגולל. הרגע שבו גופתו כבר לא גלויה לעין, האדם כבר אינו בחינת מי שמותו מוטל לפניו, והירושים הופכים להיות אבלים. שלמה אלבק סבור שסלע המחלוקת בין אביי ורבא הוא האם הולכים אחר רוב בני אדם או כל בני אדם. לשיטתו, רבא סובר שעומדים את דעת המעבד לפי כל בני אדם, ומשום כך אין ליחיד יכולת לעמוד על דעתו אחרת מכל בני אדם. ואילו אביי סובר שעומדים דעת המעבד לפי רוב בני אדם, וליחיד יש מקום לדבוע את רכושו כאחד מבני המיעוט אשר אינם מיישים את בעלותם. לענייננו, ברצוני לגרוס, שלא יהיה זה נכון לומר שכל בני אדם אינם מודעים למותם, ומשום כך, גם על פרי קריאתו של אלבק נצטרך לשאול מהו הרגע שבו בני אדם יקבלו את מותם כמוגמר. ברוח פסיקתו של אביי לא נוכל לומר שזה קורה ברגע המוות הביולוגי, משום שיש מיעוט בני אדם שכן מודעים לרגע מותם. אך נוכל להציע שעם סתימת הגולל, כולי אלמה לא פליגי, אין חולקים שהאדם מת. באותו רגע, ורק באותו רגע, מסתיים כל אלמנט של נוכחות פיזית לקיומו, ומסתיים את בעלותו של האדם על חייו. אם נאמץ את המודל שיאוש שלא מדעת כמודל לטעות על שאלת ההגדרה של מותו של האדם, נוכל לתאר את תשובתו התיאולוגית של רבא במענה מוות ביולוגי, ואת תשובתו הסוציולוגית של אביי עם סתימת הגולל. סוף דבר. ההשלכות החברתיות והריטואליות באימוץ תפיסתנו על פי שיטת אביי עשויות לדבוע הרחבה של תחום הריטואל היהודי, שבו ליחיד ניתן מצע לתכנון לווייתו בחינת זכות מוות, death right, וגמילות חסד של אמת של המתים עצמם ביחס לחיים אחרים, אחריהם. לעת עתה, די אם נשאל מה המשמעות של תפיסת חיים עצמם, חיי האדם על רקע תכנון לווייתו, ומתי עושים זאת? כיצד מנדבים את הפער בין הרצון ליחיד, בין הרצון היחיד למוסדות החברה קדישה ומוסדות חברתיים קהילתיים אחרים אשר אינם בעלי דעה בענייני מהות הלוויה ועריכתה? מה מקומה של המשפחה ושמה אף מה משמעות המושג משפחה בחברה הפוסט-מודרנית של המאה ה-21? כיצד יש במהלך זה משום עיצוב מחדש של המושג האבלות וזהותם של האבלים? לאור אריכות הימים ומפאת כבוד המת, אותיר שאלות אלה לדיון נפרד. תודה. אתם יכולים להתייחס לצבא מחיים, איך זה מפרס בנקודת מיעוט שלכם. זה סוגיה מאוד בוער בארצות הברית, אני נתקלתי בזה, ואני רואה בחברה הישראלית הם לא כל כך מודעים יומיומיים של יש צבא מחיים. שאלה קלה לעירית, ואז שאלה יותר קשה למירי. עירית, למה את מחלקת ביניהם על פי גישה נטרליסטית ונגיד, לא יודע, לא נטרליסטית, במקום על פי או כאילו כשאחד נפגש עם רופאים גאים ועם מתים ועם להוציא ממש לב מגוף שעדיין פועל וכו', ואחד לא נפגש מדבר כאילו באבסטרקט, או שאחד נמשך לבני אדם ואחד נמשך לרעיונות יותר. כאילו יש עוד אופציות, אז למה חילק? ככה? מיני מנהים, אבל יש לי שאלה. אם את כבר הולכת על אביי ורבא, אז למה לא לקחת בחשבון שהסתמה מצמצמת כל ההבדל ביניהם, ומודה שהמקום הזה שבכלל אפשר להגיד שבאמת אחד שולט נגד המציאות, כאילו כאילו שהמת חי, למרות שהוא מת ביולוגית, זה מצומצם מאוד אם משווה את מה שהסתם עושה למחלוקת של רב ובאי בשליטה על ממון שהלך לאיבוד.
הייתי, השאלה הייתה ברורה? אני חושבת שזה ברור, לפי התשובה שיהיה ברור, הבנתי לו, אבל... אוקיי, בסדר. שאלה להערה למימי. קודם כל, צריך לשים לב, כן, שמדברים על הלימינליות, שכל התהליך מתחילת הכסיסה ועד אחר כבר באמת תהליך הרי לימינלי אחד. אני חושב כאן לימינליות שקשורה באבלים עצמם, לימינליות שקשורה במתים. ובכל המקומות האלה אפשר לראות, בכל המקרים האלה אפשר לראות במקורות שקיימת תהליך של הדרגתיות. עונן, 3, 7, 30 שנה. כשיש מצב של שבר, אז חז"ל מוצאים את הפתרון לשבר הזה בגישור על ידי הדרגה. אז שהמעבר לא יהיה חד מדי. אותו דבר ביחס למתים. אפשר לראות שבהתייחסות לגופה של המת, שהטיפול במת הוא גם טיפול של הדרגתיות. כלומר, אם מצב לימינלי הוא מצב מבולבל שיש בו אלמנטים גם של חיים וגם של מוות, הרי הטיפול בגופת המת בדיוק מראה את הדברים האלה. אם לפי המקורות המשנאיים והתלמודיים, כשמת, עובדים אותו לרצפה, זאת אומרת ביטוי של מוות. מצד שני רוחצים אותו, זה ביטוי של חיים. סותמים את נקביו, ביטוי של מוות. מספרים את צערתו וגוזרים את ציפורניו, זה ביטוי של חיים. שחים את גופו, ושחים את גופו במובן התלמודי של גוף, שחים אותו בשמן ולאו דווקא רוחצים. אז כל, ואחר כך רוחצים, כך שכל הדברים האלה, זה כל הזמן מעבר חי, מת, חי, מת, חי, מת, והלימינליות הזו בעצם נותנת לנו את התחושה שזה לא רגע סופי. עכשיו, כאשר מדובר בגוסס, אז הגוסס הוא חי ככל דבר, זאת אומרת, לפי התפיסה הלכתית, אין מצב של לימינליות. הוא חי לכל דבר, ואת המוות החברתי לא קיים כאן לגבי הגוסס. אבל חיים חברתיים קיימים לגבי המת. כל זמן שהמת לא נגבר, הוא כאילו, הוא במידה מסוימת חי. עובדה שאנחנו מדברים לפני המת בלשון אתה. עשית, הלכת וכדומה, גם בעולם המודרני, כאילו עדיין חי. חברה קדישה שנפרדת מן המת, אומרת לו, אנחנו פותרים אותך. זאת אומרת שמתייחסים אליו עדיין כחי. רק כשנסתם הגולל, אז זאת אומרת שנותנים לו חיים חברתיים. חיים סוציולוגיים, זאת אומרת, אין מוות סוציולוגי, אבל יש חיים סוציולוגיים. עוד נקודה אחת שכחתי, את מזכירה את טוני וולטר, שאת עושה את ההבחנה הזו, בעצם זה לא הרעיון שלו, זה רעיון של דיוויד סוטנר, עוד מ-1970, בספר שלו, The Social Organization of Death, כן, הוא נותן הראשון את ההבחנה הזו. קודם כל תודה רבה לכולם, זה באמת היה מושב עמוס כל טוב. אני, כדי לקצר, אני אעיר בעיקר לשניים האחרונים, אבל בעצם יש גם משהו שקשור לשניים הראשונים. לגבי מה שאירית, אני חושב שהתהליך של פילוסופיה של ההלכה הוא תהליך שדורש סוג של בלש, כן? ואני חושב שחלק מהבלשות שיש בתוך החומרים שאת הבאת עדיין לא פוענח, כן? וקודם כל אפשר להתחיל עם הרב ולנברג, כן? את נתת כאן תמונה מדהימה של אדם שמנוכר לעצמו, זאת אומרת, רב של בית חולים שעושה את הכל נגד המערכת שבתוכה הוא חי, ואין פתרון לשאלה של מה מתרחש שם. זאת אומרת, ככה לפחות הדברים הוצגו. איך זה יכול להיות שכל מה שאת תיארת זה רב של בית חולים? מה הוא עושה שם? אם אני לוקח את הקריטריונים של מה שאני עסקתי בהלכה כהתרחשות, כן, שיש את הפוסק ויש את הטקסט ויש את השואל ויש את המיליה של השואל, הבן אדם הזה פוסק לפי איך שאת תיארת,
בכלל לא ברור מה מתרחש, זאת אומרת, הוא בכלל לא מדבר אל חולים, הוא הולך להרוג אותם. הוא בכלל לא מדבר אל המיליה של בית החולים, בגלל שהוא חושב שהם רוצחים. כן? הוא צמוד רק לטקסט, ויש איזשהו סכסוך עמוק בינו לבין המערכת שבתוכה הוא נמצא. את לא ביארת לנו מה קורה פה. זאת אומרת, מאיפה הוא מגיע הבן אדם הזה? למה הוא עושה את, את הדבר הזה? זה דבר אחד. דבר שני זה הרב גורן. את תיארת לנו את הדבר הזה, אבל בסופו של דבר החלק הפילוסופי היה בתיאור שהוא לא נטורליסטי. אבל לא נטורליסטי זה לא תיאור שמספק מבחינה פילוסופית. זאת אומרת, מי היו המורים שלו? איך זה קשור לתפיסת ההיסטוריוסופיה שלו וההתגלות ותפיסת החוכמה המתגלה בתוך העולם והרב קוק והנזיר שכל אלה הוא קשור אליהם בצורה כלשהי. יש כאן איזושהי מערכת גדולה מאוד של פילוסופיה של ההלכה ותיאולוגיה שקשורה להלכה שעומדת מאחורי ההכרעות ההלכתיות של הרב גורן. אז אני חושב שהבלש עוד לא הסתיים. לגבי מימי זה היה מסע תרבותי, אני חושב שזה היה בשבילי מרתק לדבר על המחקר שלך כתופעה תרבותית. יש כאן איזושהי טענה תרבותית שבאה אל המקורות החזליים וקוראת אותם. אני גם מבין מדוע במובנים מסוימים ההרצאה שאני נתתי לגבי החרדות מדברת אלייך, כי אם אני מבין את מה שאת אומרת, את לא מוכנה לאבד את השליטה, אפילו אחרי המוות. הרגע שאני מתעוררת ועד הרגע שאני מתעוררת. כן. לא, אבל באמת, יש כאן תופעה תרבותית מרתקת. ואני לא חושב שזה משהו שהוא פרטי, זה משהו תרבותי. זאת אומרת, אדם לא מפסיק לתפקד כאדם חי בתוך המערכת החברתית שבתוכה הוא מתפקד, עד שהוא נחתם בקבר. זה בעצם מה ש... ויש כאן חוסר רצון לאבד את השליטה. עכשיו, יש לזה כל מיני... קודם כל, יש לזה השלכות טקסטואליות. יש כאן, יש לך טענה לגבי הרגע הלימינלי. כל הטקסטים שאיתמר הביא בהרצאה שלו שקשורים בזה שבני אדם בעצם לא מתים, הם לא רלוונטיים. כי אם הם רלוונטיים, זה אומר שהאדם אף פעם לא מת. אבל זה לא מה שאת רוצה לומר. את רוצה לומר שעד שנחתם הקבר הוא לא מת. זאת אומרת שאנחנו מדברים רק על סוג מסוים של טקסטים. הרבה מהטקסטים שהבאת. עכשיו, הטקסטים שאת הבאת הם טקסטים שכשהם כן מדברים על הרגע הלימינלי הזה, הם טקסטים שלא מדברים על מעמדו של האדם כקובע, אלא על שנוכחותו הלא חתומה בתוך הקבר תובעת ממני להתייחס אליו כאל אחר, שעכשיו, במובן של לוינס, עכשיו הוא, אני נתבע לעשות משהו. האדם עצמו כבר לא מסוגל להיות ישות קובע, שלעצמה. ואם את צודקת, אז עולות שאלות הלכתיות. אי אפשר יותר לעשות ניתוחים, אי אפשר לעשות יותר השתלות איברים. וכבר, וגם לא ברור מה המעמד ההלכתי שמאפשר לאנשים לקבור אנשים באדמה. כי אם את צודקת, הקבירה, הקבורה, היא הרצח. מה קורה כאן בדיוק? עכשיו, רציתי רק להעיר משהו, הערה קטנה לגבי הדברים של אלן. המעבר הזה של גיליגן בין חשיבה נשית לחשיבה גברית, אני חושב שזה מפתח נפלא. היה לי סטודנט שכתב לי פעם עבודה בין החשיבה הגברית הבבלית לחשיבה הנשית הירושלמית, ושזו הסיבה שהירושלמי לא התקבל להלכה. ושזו הסיבה שההלכה באחרית הימים של תורת ארץ ישראל תהיה דרך הירושלמי. מקסים. הבעיה היא שעכשיו צריכים להוכיח שזה באמת עובד. זאת אומרת, האם הרב פיינשטיין באמת חושב חשיבה נשית? אז למה בענייני הפלות פתאום זה מתהפך? זאת אומרת, האם באמת, האם ההגדרה הזאת באמת עובדת? ובענייני חשדנות, אני רוצה גם, אני חושב שפילוסופיה של ההלכה היא משהו חשדני בהגדרה. והעבודה שבני עשה היא עבודה נפלאה מבחינת
הטקסטים והביאור של, של הדבר, אבל אני רק זורק, כאשר אומרים נטה למות, אומרים לא התוודה. כן? להתוודות. ואז יש מערכת שלמה מדוע, מדוע להתוודות. להתוודות, למה מתוודים לפי כל הטקסטים? בשביל האדם המת. אבל למה להגיד את זה כך? אולי נגיד הפוך. אנשים שרואים מישהו שעומד למות, וגם מי שעומד להיהרג צריך להתוודות. למה הוא צריך להתוודות? כדי שהמערכת תרגיש טוב בזה שהוא הולך למות. גם זו אפשרות. זה לא נכון כלפי החולה, עם החברה. כן, אבל אתה הבאת את הדוגמה של היוצא להיהרג. של היוצא להיהרג. שם, שם זה מתבקש, לא, הורגים אותו. לא, אני רואה מי... אבל תחשוב, נכון, אני יודע, זה הדרך, זה הדרך המסורתית לראות את זה. אבל הדרך הלא מסורתית זה לנסות להגיד, אנשים רואים מישהו עומד למות, רע לו, והדבר שאני הכי רוצה לשמוע ממנו זה שהוא מצדיק את המערכת. תתוודא בבקשה, כי זה מאפשר לי להמשיך לתחזק את המערכת. כן. אני הצעתי אתמול אפשרות אחרת. סליחה שאני לא, פשוט אני הלכתי בכיוון אחר של פיתוח הדברים, שבהרבה מקורות בתלמוד, בעצם גם לפי קהלת, טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו, משום שכאן הוא יצר חיים בעלי משמעות. וחכמינו בהרבה מקורות ביטאו את הרעיון שלא אורך חיים הוא חשוב, אלא ערך חיים הוא חשוב. מהו סולם הערכים שאתה חי? האם אתה חי לפי ערכים, לפי משמעות, או סתם אתה נפחו באפך נשמה ואתה חי? העובדה שבהרבה מקומות דובר על ערכיותם של החיים, זה הוביל גם למחשבה שאם אני יוצא מן העולם, אני רוצה להיות מתואר. שבעצם זה מופיע גם כדרש על הפסוק בכתבו, ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך, שנאמר שתהה יציאתך מן העולם כביאתך לעולם. כלומר, כשם שבאת טהור, נשמה שנתת בי טהורה, ואגב אסור לומר את המילה היא, כן, זה אבסורד, נשמה שנתת בי טהורה, ככה כשתצא מן העולם תצא טהור. ומכאן בא הנושא של הבידוי. המקרה הזה שכל המומתים זה איזה מין פרט בכל המערכת הזאת, אבל הבידוי כאן כרצון של אדם להגיע לשערי העולם הבא מתואר, הוא אני חושב הדבר העיקרי על יסוד התפיסה שהחדירו אותה, כן, על חשיבות הערכיותם של החיים. אני חושבת שנתחיל להבין שהמערכת הזאת היא השאלה האחרונה. אני שמח להערה שלך, אני יכול להיות שזה המערכת צריכה גם להתאר. שומעים? אכן המערכת צריכה גם כן להיות נקייה עם עצמה, אבל אני חושב שהפוקוס פה זה הוא בעצמו, איך הוא יוצא. אם זה אולי נכון שהמערכת, אני שומע, אני צריך לחשוב על זה, היא משחקת מעורבות מסוימת בהלכה ב', בסעיף ב', זה כבר בדיוק לא המערכת, אין שם שום מרכיב מהסוג הזה. זה באמת הרחבה. ברשותכם אני רוצה גם לשאול שאלות ולהעיר הערות על הרב ולדנברג והרב גורן. אני מאוד נהניתי מההצגה השיטתית והמסודרת שלך, אבל אני חושב שיש שם כמה דברים שאני אשמח שתרחיבי את החלקים האלה שבעיניי חסרים בצורה משמעותית. הסוגיה שהבאת מהתלמוד היא לא קורית עד ליבו, רק בתלמוד הבבלי. זאת אומרת, זה כבר טעות, איך הפוסק מתמודד עם כתבי יד. לא הירושלמי גורס ככה, לא כתבי היד גורסים ככה, לא הראשונים גורסים ככה, וזה הכל טעות, נקודה, טעות. ליבו כאורגן ויטלי לא ידוע בתלמוד. לא ידוע. אז זה שניהם הלכו, כל הפוסקים צריכים להתמודד עם טעות. וזה שהרב ולדנברג עושה את זה אחרת מאשר הרב גורן, בזה את צודקת, אבל הכל מבוסס על גרסה מוטעת בתלמוד, זה הרי אחת. ב', אני הכרתי אישית היטב את הרב ולדנברג וראיתי אצלו בתור
שרופאים נכנסו אליו, הוא היה מוערך מאוד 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 כאדם פתוח, קשוב ורגיש וידען בלתי רגיל. אז אני חושב שהתדמית הזאת היא חייבת... אז הנה, אני אענה ישר כדי לשנות את התדמית. כן, שנייה, אני רוצה לחדד עוד נקודה. ברנרד קריסטיאן, שהוא בזה הניתוחי לב הראשונים, הוא לקח מנותחת, הוא לקח אישה חולה, שחורה, שלעולם לא הסכימה ולא המשפחה, והוא כותב ביומן שלה שהוא יודע שהיא חיה. אז קריסטיאן ברנרד, שהיה הראשון שניתח לב, הוא לא היה צדיק הדור. הוא היה הראשון שהיה בטיימס, on the front page, שהוא עשה ניתוח לב. זה לא כזה בהכשר הבדץ ולא בהכשר הרווארד קריטריה. זאת אומרת, יש הרבה מקום לביקורת, היחיד ששינה את דעתו, לדעתי הפוסק הגדול הרב פיינשטיין, הוא זז והראה תשובות מסוימות לפני ציקלוספורין, הורג שניים. אחרי ציקלוספורין הוא כתב לחתנו, בדקתי בז'ורנלים, כותב את זה ביידיש, וחתני, מוישה דוביט הרב טנדלר, אמר לי שהיום יש עם ציקלוספורין less rejection. זאת אומרת, זה משהו מדהים, השינוי. הרב ולדנברג בתפשין ממזיין היה בן אדם זקן, שחי מהפסיקה בעבר, הוא לא פסק אז חדש, הוא היה בזקן, נורא פשוט. הרב גורן היה הרבה יותר צעיר ומעורב, אז לכן הפסיקה שלו יצאה מטבע דברים אחרת לגמרי, ואני חושב שהתדמית הזאת, אני אשמח לשמוע את התיקון. אני אגיד באמת, ב-20 דקות באמת שלא יכולתי להכניס את מכלול המחקר שלי על שניהם ועוד הוא חלק קטן מהדוקטורט, ובכל זאת, כדי לא להוציא חלילה את הרב ולדנברג, כפי אם אני מבינה שהוא יצא ככה בתדמית כל כך שלילית, אני אפתח פתח להסבר שבדוקטורט אני מרחיבה, לתת בכל זאת הסבר ללמה הוא פוסק כפי שהוא פוסק. וזה גם קצת תשובה לאלישה ששאלת על ה... על הקריטריון שבחרתי כנטורליזם, שהוא היה באמת דוגמה במכלול דברים שאם הייתי צריכה כן לאפיין במילה אחת אולי את ההבדל בין הפסיקות של הרב גורן והרב ולדנברג בהקשר הזה, אז הייתי משתמשת במילה פורמליזם באמת אל מול פסיקה פורמליסטית אל פסיקה מהותנית שהיא גם כללית מדי. אבל אני חושבת שהתדמית שאולי נוצרה על הרב גורן היא באמת הנוקשה הזאת שאמרת מתנקר לעצמו, הצגתי אותה יותר מדי ככה, היא באמת אולי תדמית של פורמליסט במובן המגונה שארט דיבר עליו, של שופט או פוסק שמכיל בעצם פסיקה, כלל פסיקתי על מקרה שהוא בשוליים, הוא לא נועד באמת כפי שחזל חשבו כשהם קבעו את הכלל הזה, הם לא דיברו על פסיקה מודרנית, המלצב מודרנית, בוודאי שלא על תקופה שיש כבר את התרופה שמונעת את התחייה של השתל. ומצד שני אפשר לראות אותו כפוסק באופן פורמליסטי במובן החיובי ששאואר דיבר עליו, שהוא מציג את הפורמליזם בתור כמערכת כללים יציבה, שכדי לשמור על יציבות המערכת הזאת חייבים תמיד לדבוק באותם כללים, גם אם לפעמים באמת יוצא טעות. עכשיו כמובן ש... ואולי הייתי באמת מייחסת לרב ולדנברג את הרצון הזה לשמור על יציבות המערכת כשאיומים מודרניים, מדעיים, רפואיים, אולי באמת מאיימים על המערכת ההלכתית. כמובן שאפשר להקשות ושוב לשאול האם המחיר שהשיטה הזאת גובה הוא לא גבוה מדי. אבל אני כן חושבת שאי אפשר להתעלם מזה שהפסיקה שלו בהחלט, לפחות בתחום הזה, היא פורמליסטית, אני לא יודעת אם דווקנית, אבל... אני לא יכולה לייחס לו חלילה רצון רע, אבל אני באמת יכולה לייחס לו רצון טוב לשמור על מערכת הכללים ההלכתית בכל מחיר. וככה אני רואה בזה יתרונות, אני לא התכוונתי להציג אותו כרע. כמובן שלצד הרב גורן זה נראה באור אולי קצת שלילי, במשקפיים מודרניות שמסתכלות רק על השתלת האיברים והצלת החיים. מצד שני חשוב לי להעביר, וניסיתי להגיד את זה קצת בסיכום, ששניהם מדברים על ערך החיים. אולי ההבדל הוא שהרב ולדנברג מתמקד בחיי המושתל, התורם, שממנו מוצאים את הלב ואומר, איזה רצח, אסור לנו לעשות את הרצח הזה. שזה דבר, אין ספק שהערך העליון שעומד פה זה הצלת חיים. והרב גורן אולי מתמקד באמת בערך המושתל שזקוק להשתלות. אבל כמובן, אני מקבלת את ההערות ותזדמנו להרחיב. אני רוצה רק להרחיב את המושג שאמרת מערכת, מה שאמרת בהקשר אחר. הרב גורן הוא בין הפוסקים שכרב ראשי לישראל, הוא לא סבל את הרעיון שמי שצריך השתלת לב צריך לטוס לחוץ לארץ.
נכון. אז המערכת כרב ראשי מחייבת אותו, והוא הביא את השיקולים שלו מעירובים ועוד. ברור שמדינה ריבונית זה היה אחד השיקולים שהשפיעו על הפסיקה שלו, לא רק בהקשר הזה, ברור. רק שאני מסכים עם עירית, אבל שרבולדברג מצב הזה היה מאוד פורמליסטיק, אבל הבעיה רפואה ואתיקה והלכה, כי במקרה אחד הוא היה האופוזיט של פורמליסטיק, בהפרעה מלאכתית, שההלכה אומר שזה מותר, אבל הוא אומר בערכים לא פורמליסטיים, הוא אומר שזה, אני חושב המסקנה שלך נכונה, אני אומר כל פוסק לוקח את הערכים שלו, שזה ברור, זה אני חושב מה שלומדים כאן, שאי אפשר בתחום האלה פורמליסטיק. מה שאבינועם אמר, רק אני לא טענתי שרב פיינסטיין אמר, אז אני חושב רק דוגמה בתלמוד, בסיפור הזה, יש מחלוקס בין הרבנים ועמתת הבבי שזה רואה את מה שקארל גדל אומר. יש עוד סיפור בבב מציע פה עמד א' על עמתת הרבי ורבי, שהיא רצה לרצח את החתולים שהיה בבית, ורבי אמר שאי אפשר להרוג את החתולים בבית כי ברחמיו על כל מעשיו. זה עוד סיפור שמאוד רואה את הפמיניסטי אספקט ש... אז הוא קיבל רפואה, בדיוק. שזה סותר אולי את הסיפור בכתובות שהוא מת, אבל זה סיפור שלא היה לי זמן לדבר עליו. אוקיי. ועוד רק עוד דבר, רב וולטנברג, הוא היה נגד מדע וטכנולוגיה, אני לא חושב אם זה רע או לא. אני לא, השאלה שלך, מה רב וולטנברג בבית חולים, אני ובני רופאים, אני לא רואה איזה שאלה. הרבה רופאים, כל אחד שאל, יש בעיות בשבת ויש, אבל הוא היה דעה של כל המדע לומדים מהגמרא, ויש מחלוקת בין המדע בתלמוד ומדע של הרופאים, המדע בתלמוד זה ניצח, זה הדעה שלו. אני מקווה שאני אוכל מעט המחלת המרובה, כי יש הרבה שאלות והרבה התייחסויות. ההתייחסות הקצרה ביותר היא לשאלה הראשונה לגבי צוות חיים, ובאמת אני חושב שזה עניין חברתי ותרבותי. אני מחייכת כי אני חושבת על, כשאני עובדת עם זוגות לפני נישואים ובאיזה שלב בדיון מתחילים לדבר על ההסכם הקדם נישואים. אז אני חושבת גם באיזה שלב מחלקים צוואת החיים, את הטפסים, אולי כשיוצאים מבית החולים עם התינוק, זה הזמן. ואני חושבת שזאת שאלה רצינית לגבי מתי השאלה להתחיל לדבר על הנושא הזה, אבל אני חושבת שבאמת מבחינה תרבותית יש יותר פתיחות לזה בארצות הברית, אני לא יכולה לדבר על מה קורה באירופה, הרבה פחות כאן בארץ, זה נכון. באיזשהו אופן אני רוצה לחבר בין השאלות של אלישע ושלך, אבינועם, והטלתם עליי מטלה גדולה. הדבר הראשון שאני רוצה לומר זה שלדעתי, הכנס הזה הוא אמיץ מאוד. ואני רוצה להגיד תודה על זה. זאת אומרת, היו הרבה תודות על הכנס, אבל על ההיבט של האומץ. לנסות ולנהל שיחה בנושא שאנשים לא רוצים לנהל שיחות בהם, ולשאול שאלות קשות ונוקבות, ובימים האחרונים באמת זה מה שהיה כאן. ואני חושבת הרצון הזה לשאול ולגעת באמת, ולגעת בחיים. וזה, אני חושבת, חלק מהקושי והמורכבות של הסוגיה בבבלי באמת. האם באמת אפשר לדבר על חיים, האם באמת אפשר לדבר על מוות? והצמצום של הסוגיה הוא באמת בגלל זה, בגלל שמצד אחד אי אפשר שלא לדבר על זה, ומצד שני אי אפשר לדבר על זה. יש תודעה שמהרגע שנולדים מתחילים למות, אבל זו שיחה שאי אפשר לנהל אותה, וגם אי אפשר לחיות כך. אז לכן אנחנו תלויים בניסיון ליצור מערכת של מושגים שלא טוב ברע לשבת יצרה. מצד אחד מוכרחים לנהל את השיחה, מוכרחים לנהל איזשהו עדים ודברים וליצור איזושהי מערכת מושגים ודפוסי המשגה, אבל מצד שני אני באמת לא יודעת האם התרגום בין הפילוסופיה להלכה הוא תמיד אפשרי, ולפעמים דווקא כשנוגעים באמיתות הגבוהות והגדולות הקושי הזה הוא נוצר והוא יותר ברור לעין, ולכן גם הניסיונות האלה ברצון של להגדיר את הזמן הלימינלי הזה, זה גם כן איזשהו ניסיון להגדיר ולאחוז
בעוד רגע, עוד רגע, עוד רגע. והאם, אם יש שאלה אחת שאף פעם לא תשמעו אותי שואלת, כשמדברים על אדם שמסתלק מן העולם, נפטר מן העולם, עובר לעולם שכולו טוב, ויש אוצר של דימויים שאני נוהג להשתמש בהם, השאלה האחת והיחידה שאני לעולם לא אשאל, זה בת כמה היא הייתה, בן כמה הוא היה. כאילו שמספר ליד חיים, הוא נותן משמעות לחיים ולמעבר מהעולם הזה לעולם אחר. אני לעולם לא אשאל בין כמה, בת כמה הם היו. אין לי מערכת של יכולת לעשות איזשהו כימות של חיים, ויכול להיות שגם בגלל זה אני מרגישה שיש מגבלה ומוגבלות כאשר מגדירים חיים ומוות מתוך אינטראקציה עם מושג הגוף. כי המושג הגוף הוא באמת, הוא יוצר איזושהי תודעה זמנית שמגבילה את מושג של המוות ומושג של החיים. ואולי בפן האישי אני רוצה לומר שני דברים. אחד זה שאמרת לי שני דברים היום. אז אם מותר לי לצטט אותך מארוחת הצהריים, אני מוכנה בתוך ההקשר. אני תיארתי בזמן ארוחת הצהריים את ההוראות שאני השארתי ללוויה שלי. כי אני לא רק מטיפה, אני גם מבצעת. אז אם אני חושבת שעד סתימת הגולל זה הפרק האחרון של חיי, ומסתימת הגולל והלאה זה שייך לרשות הרבים, אז אני השארתי הוראות מה יהיה ואיך יהיה. אחד הדברים שאמרתי זה שאני מבקשת שאנשים יבואו לבושים בלבן או בבגדי שבת. האמת היא שהיה מנהג ירושלים להיקבר בלבן, ומתוך ההשתקפות הזאת של חיים ומתים, אז לא רק התכחים הם לבנים, אלא גם המלווים לבושים בלבן. הקיום הזה בסוד הלימינליות, העוננים אוכלים, כי לצום זה כמו להיות מת, אבל לא אוכלים בשר ולא שותים יין, אז יש אכילה שזה חיים, אבל לא הנאה שזה באמת חיות. אז אנחנו כל הזמן בתוך ההגדרות האלה של מה כן, מי חי ומי מת ואיך אנחנו חיים בזמן הלימינלי הזה. ביקשתי שיבואו לבושים בלבן או בבגדי שבת, וביקשתי שלא יהיה עצב ושלא יהיה בכי ודמעות, כי אלא שתהיה נוכחות של שמחת מצווה, כי אני בדרך הביתה ואנשים מלווים אותי הביתה, ולכן אני מבקשת שתהיה נוכחות של שמחת מצווה. ואבינו אמר, את יכולה להגיד משהו שאנשים לא יבכו? ואז הוא אמר, את יותר פורום מהרב סולובייצ'יק. אני אמרתי $2,200 לכרטיס טיסה כדי להגיע לכנס היה שווה רק בשביל המשפט הזה. כי מימי לא תיארתי שמישהו אמר לי את זה. אז זה הדבר הראשון שאמרת, והדבר השני זה שהגעתי למצב שהאמירה שלי יכולה באמת להגיע למצב של ביטול האפשרות של השתלות. אז קטונתי משני הדברים האלה. לא, בוודאי לא יותר פרומי הרב סולובייצ'יק וגם לא זה, אבל באמת אני חושבת שהאמירה הזאת היא בגלל באמת השורש של הקושי של הניסיון הזה להתדיין במושגים האלה וליצור את ההגדרות שאנחנו מגדירים אותם ולאן זה מוביל אותנו. והדבר האחרון הוא שאני חושבת שהמושג של ספתותיו דובבות בקבר הוא בא אולי באמת כדי להגיד שבאמת האם באמת אנחנו מוכנים לקבל את המצב הזה ואת המציאות הזאת של מוות. והתביעה של ספתותיו מדובבות בקבר, זאת אמירה שבאמת לא מתים. אז לכן יכול להיות, מה שנכון זה שאני לא מוכנה לאבד שליטה הזה, או לוותר לשליטה. זה נכון את היכולות התלמידים שלי. אבל מצד שני, אולי זה לא שאני לא מוכנה לאבד שליטה, אלא שאני לא מוכנה למות, ושאני לא מוכנה שאלה שהם קרובים לי ימותו. תודה.